אקשן. יש לנו את זה? יש לנו, מה איתך, יונתן? וואלק, אחי, איזה טיל, אני בטוב, כאילו, יחסית למצב, אני בטוב. נכון, יש דיבור כזה, כאילו, אסור להגיד. לא, אסור להגיד. אתה צריך, זו שאלה מאוד מאוד טריקית. אני אגיד לך איך אני רואה את זה, האמת. אני חושב שכשאנחנו חיים במרמור ותסכול וזה, כמה שהמצב קשה, אני לא מזלזל, מצב קשה, סבבה? אבל אם אנחנו חיים, בוא נגיד, כל הזמן בפחד ותסכול ומרמור וזה, פה החמאס ניצחו אותנו. גם נכון, ומעבר לזה שפשוט אני חוטא בזה, להיות מחובר לחדשות ולא בריא. קשוח מאוד, אחי. זה לא בריא, כן. קשוח מאוד. אני לא יודע למה, מהרגע שזה קרה, אני מרגיש צורך להתעדכן. אני אמין אותך. נהיה לי קרייב, כאילו נהיה לי איזשהו תאווה לשמוע על אנשים שמתים, כאילו בעזה. לא, לא, תודה, אחי, אני סבבה לי מאוד. כאילו... יו, איזה דבר. יש לך חברים או משפחה שם? אני הייתי בצוק איתן, והייתי בעזה, הייתי בחאן יונס, כאילו, שהייתי ב-2014, איבדתי את המפקד שלי ועוד חבר מהצוות, ובפלוגה בכללי איבדתי עוד 4 חברים, 6 חברים סך הכל. אז אני מכיר כאילו את האירוע הזה. אני אחרי צוק איתן פשוט הפסקתי לעשות מילואים, והצוות שלי עכשיו הוא בצפון. אז כאילו... מה עשית בצבא? הייתי בפלחן צנחנים. אז נראה לי יכול להיות שדיברנו על זה. כן, יכול להיות. וואו. אז כל האירוע הזה כאילו, אתה יודע, אתה שומע באולפנים אנשים, איך את הכתבים או הציבור לא מבין איך הצבא לא מנצח. כאילו, אני לא חושב שאנשים מבינים מה זה אומר. למצוא מנהרה אחת, למצוא פיר, בתור בן אדם שכאילו פיצץ. לא פיצץ, כאילו, הייתי בפיר וזה. וזה ייקח המון המון זמן. בטח. ואני כולי כאילו גאווה על החיילים ששם ומבין מאוד מה הם עוברים, כי אנחנו גם בתוך חטיבת צנחנים אז יצא לנו להיות 15 יום רצוף בפנים בלי לעשות זה. אני אומר לך תכלס שאם הייתי יוצא להפוגה לא הייתי חוזר בחיים, כן? זה המזל שלי. וואלה. וזהו, לא כאילו לקחתי קשה, אבל פשוט, אני מבין, מכיר את האירוע ויודע מה האנשים שנמצאים שם עוברים, אז כאילו אני רוצה להיות מחובר לחדשות, כאילו זה גרוע, אל תעשו את זה, כן? זה חרא גדול. לא, בסדר, אי אפשר לשפוט, כן? אם זה מה שאתה מרגיש שאתה צריך. כן. אני לא מסוגל, אם אני רואה חדשות, אחי, זה גומר אותי. אתה צודק, וגם רציתי, אני פשוט, אתה יודע, לא כתבתי, לא הופעתי כל התקופה הזאת, עד שבעצם גאלת אותי לפני איזה שבועיים בהודנה. וכאילו רציתי... מרגיש כמו ישו, אתה מוציא כן, אותי. כן, כן, באת לי, אחי, באת לי משמיים, אתה לא מבין... לא, אתה צוחק, אחי, זה מוסיף לי שנים לחיים, הדברים האלה. חד משמעית, אחי. מה, את רצינית? אז תן, אתה יודע, אחי, סליחה שאני זה, אני שנייה זה... כאילו, אני לאחרונה הייתי קצת חולה. וכשעשיתי סטנדאפ, תוך כדי שאני חולה, פתאום מצונן מת, פתאום אני לא מצונן, פתאום חם לי, אתה יודע, ולא קר לי. כאילו, ממש, אחי, יש בזה משהו מחיה. באנרגיה. הכי בריא שיש. אני, אפילו בערב האחרון שהופענו ביחד, הגעתי באנרגיות לא טובות, יצאתי משם חוש גז, כאילו. רציתי לשאול אותך, כאילו, תספר לי קצת, איך מופיעים לחיילים, כאילו, מה עשיתם? תספר לי מההתחלה, מה קורה שם, מה האנרגיות שיש שם, כאילו, מה האתגרים שיש שם? הופעת בגבול, אני שומע כל מיני הזיות כאלה. כן, בוא נגיד ההופעה הראשונה שהיה לי לחיילים, זה היה יחסית מוקדם, אני לא זוכר אם זה שבועיים או 3 אחרי תחילת המלחמה, יחסית מוקדם, זה היה סדירים, ו... כאילו הייתי קצת זומבי באותה תקופה. כאילו, אתה יודע, לא הופענו, לא זה, וזה כאילו, אחי, אמיתי, זה כאילו נהיה לי צורך של ממש. וברגע שהופעתי לחיילים, גם הרגיש לי שממש צריכים את זה, וגם אני הייתי צריך את זה מהצד שלי. אחי, זה פשוט הביא לי אנרגיה, זה כאילו היה לי הופעה קטלנית, אחי, כאילו הלך ממש סבבה, וזה באמת נתן לי... כאילו החזיר אותי לחיים, אחי, בהרגשה. לפני זה, כמו שאתה אומר, אחי, לא הצלחתי לכתוב, לא הצלחתי כלום, הייתי גמור, אחי. הייתי גמור. זה מטורף. ואחי, איפה לא הופעתי? במעלות תרשיחה בחורים, בליד עזה, בנחל עוז. שמע, כל מי שהלך להופיע לחיילים, זה כאילו, בוא נקרא לזה בסטנדאפיסטים המתחילים, באמת להוריד את הכובע, אני פשוט...
אני זוכר שבחיית המלחמה ראיתי איזה פוסט בקבוצה בפייסבוק, כאילו, שזה מישהו כתב, כאילו, אל תלכו להופיע אם אתם, אם אתם לא, לא יודע, מפורסמים. שאני אגיד לך מה הוא יכול לעשות לי? לא, הכל בסדר, אבל אני לא אשקר לך שהדבר הזה, כאילו, אמרתי, אני, אין לי עוד 10 דקות משויפות ברמה, שאני מרגיש מספיק בטוח ללכת עכשיו ולהופיע לחיילים, אז העדפתי לזנוח את זה, עזוב את זה שנפשית לא הייתי באירוע הזה, כן? אוקיי. אבל אמרתי, אני רוצה שיהיה לי איזה 10 דקות לפחות טובות, כדי שאני אוכל באמת ללכת להופיע לחיילים, ולא הרגשתי שזה הסיפור. לא, אבל זה גם נכון, יש, תראה, הבחור הזה שאתה אומר עליו, אני לא זוכר אפילו מי, אבל היה איזה פוסט שהוא מוצדק, כי יש כל מיני כאלה, אחי, שכמו שאמרת, אין להם אפילו 10 דקות משויפות. אני על עצמי לא יודע להעיד כמה חומר יש לי, לא אוהב להעיד כמה יש לי, משויף לא משויף. אחי, אני גם מאלתר עם קהל, אני זה. 10 דקות אני מעביר להם בכיף, אחי. באמת בכיף. וסתם דוגמה, היה לי ליד נהריה, באיזה, אחי, לקחו אותי לאיזה מחבש, משהו עזוי. הופעתי שם לבד, איזה 35 דקות. ובדיוק על אותו עיקרון, שאתה אומר, סתם דוגמה, אין לי 10 דקות, אז אני, כולל אלתורים, כולל זה, הרגשתי שכאילו אני יכול להמשיך, אבל אמרתי, נשאיר להם טעם של עוד, אתה יודע, יאללה, לבריאות, אתה יודע שזה היה מה ש... כי, אתה יודע, היה לי ים בדיחות גסות, כאילו יש לי נגיד בדיחות גסות, ופה זה, ושם. זה ממש מתחבר למה שרציתי איתך, כי היה איזה ערב בקאמל, כן. שכל המפונים פה בבתי מלון, והם הלכו לקאמל, כאילו, כדי, אתה יודע, לפרוק קצת זה, ואז איזה מישהי כתבה בקבוצה של הסטנדאפיסטים עליהם פוסט, כאילו, ואז אמרתי, טוב, תדחה שנייה, אתה, כאילו, את הרצון שלך להופיע בעוד איזה חודש, כאילו. לא הבנתי, זה כאילו בעיה, לא הבנתי, כאילו, מה... בקאמל חזרו לעשות ערב מהפתוח. נכון, סמה. כן, כן. ואז באחת הערבים של זה, אז הביאו מפונים לשם. כן. וכנראה שהיה שם... יותר מדי בדיחות על אונס. היה שם יותר מדי בדיחות על אונס, של... לא, אחי, בצחוק גם אני לא עושה להם את זה, אתה לא יכול לדעת מי הקהל שלך, כן, אבל אני אומר, ואז איזה מישהי שהייתה בקהל, שהיא כנראה מפונה וזה, כתבה שם כאילו פוסט זה, ותיגעת הקאמל וכו. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, סבבה, מזל ש... לא שיש לי בדיחות על אונס, אבל כאילו עדיין, אתה לא יכול לדעת, היום במיוחד אתה לא יכול לדעת, אז אמרתי, אני אתחיל את זה בעוד קצת זמן, אבל אין ספק שצחוק זה מצרך אחד החשובים, כאילו... אתה יודע שלאט לאט לאחרונה, אני לא חשבתי שאני אגיד את זה, אבל אני יותר ויותר נמשך לסטנדאפ נקי. עכשיו, אני לא באמת מאמין בנקי, נקי, סיינפלד, אבל יותר לעדן אותו, יותר שזה יתעכל. אתה מבין מה אני אומר? אני מסכים איתך. ומה זה חשוב לי, אחי? אני חושב שזה תלוי באיזה סוג בן אדם אתה. יש יחידי סגולה שיודעים לעשות את זה גס מדהים. אני לא חושב שאני כן. נמצא במשבצת הזאת. אני גם, זה כאילו לא אני, אתה מבין? זה לא אני. זה לא בדמות שלי בכלל. בדיוק. אבל כאילו מי שיודע לעשות את זה, אני מקנה בו מאוד. כאילו אתה מכיר אותי, בברים וזה, לפעמים, עזוב, לא, מה שיוצא יוצא. לקלל זה לא סטנדאפ... זה... לא, לא רק לקלל, לפעמים בברים, אני אוהב לבדוק גבולות, אבל... באמת חשבתי על זה הרבה לאחרונה, עם עצמי, וכאילו, עם קהלים שונים שהופעתי להם. וחשבתי לעצמי, באמת, שמתי לב שאני אפילו מצחיק ילדים לפעמים, אתה מבין? אז כאילו, אם אני יכול להצחיק ילדים, ומבוגרים גם, אז כאילו, אם המחיר של, לוותר על בדיחת זין, ואני אוכל להצחיק, אתה מבין מה אני אומר? ברור, אחי, אני... יש בזה משהו מדהים. לדבר על סקס על במה, אם זה לא ממש חד וחכם ושנון, בדיוק. זה לא יקרה. אני, עד שאני לא אפצח את זה באיזה זווית, כאילו נכונה לדבר על זה. אני מבין אותך. זה, והיה לי איזה פאנץ' שהורדתי אותו. פשוט חברה שלי תקשיב לפודקאסט הזה, אז כאילו... אז לא חשוב פאנצ'ים? אז לא חשוב פאנצ'ים, אבל לא, אני אגיד לך, זה גם פאנץ' שגנבתי כאילו ב... איזה מלך. לא, אז הייתי בערב במה פתוחה, לא ערב במה פתוחה, הייתי ב... נסעתי לכנס בסן פרנסיסקו, כנס של סייבר, וכאילו אמרתי, אני חייב להופיע כאילו. ובאתי לאיזה מועדון סטנדאפ, עכשיו אמריקאים זה לא ישראלים, כאילו, אתה לא נרשם ומגיע להופיע, אז הם מבקשים לך, כמעט ביקשו מנקרות חיים, אבל okay. אמרו לי, תשמע, אם אתה לא שולח לי שלושה קטעים שלך באנגלית, מעוקצעים כאילו, וזה, ולדבר איתי שבוע לפני, זה לא קורה כאילו. וואו. ניסיתי, וזה פה, שם, אמרו לי, טוב, אתה קומיקאי כאילו, שלחתי להם איזה דקה שלי מאיזה במה, וזה, בוא תבוא חינם כאילו לערב.
ואז עליתי, והם אמרו לי כאילו, תשמע, לא נעים לי להגיד לך, אבל הקומיקאים שמופיעים פה, הם מופיעים כאילו במקומות הכי טובים בארצות הברית, ובאמת היה ערב עזוי בסן פרנסיסקו. כאילו, עזוי בקטע טוב? בקטע טוב. מצחיקים בין ברמה, אני אומר לך, אני... יש כישרונות בארצות הברית שאתה אפילו לא מבין. לא, שם זה ליגה אחרת. זה ליגת האלופות שלה. זה עם טורף. ואז אני עולה, וכי אני הולך לערב הזה, יושב בקהל בחינם שורה ראשונה, קוראים לה, אני רוצה גם, אם תרצה אחרי זה, תעקוב באינסטגרם, קוראים לזה Better Than Therapy. כאילו יותר טוב מטיפול, כך קוראים למועדון. אני פשוט הולך להיות שם עוד פעם בכנס השנה, אז אני אנסה, תודה, להופיע קצת באנגלית, ואז גם לשלוח להם את הקטעים מראש. אם זה יצא, אני אקשים איזה חלום, זה יהיה במאי. ואז עולה בן אדם ואומר כאילו, אומר אני מטקסס, אני רפובליקני וזה, וחשבתי להיות כאילו גיי, ואז כאילו הקהל כזה לא מבין לאן אני מתכוון, ואז הוא אומר, תשמעו, הסתכלתי על להיות גיי כמו על ברוקולי. אז הוא אומר כאילו, בהתחלה אתה קטן וזה, ברוקולי זה מגיל, אתה לא רוצה לאכול את זה, אבל אז אתה שם על זה קצת רוטב ראנץ' וזה פתאום טעים לך, אז ככה חשבתי שזה יהיה עם זין וזה. ואז אני כאילו עשיתי לזה איזשהו... הומאז'. הומאז'. כי לא יודע איך להגיד את זה אפילו, עשיתי פרפרזה על עצמי, רק עם חצילים ותחינה. אוקיי. וכאילו אמרתי את זה, את זה ערב אחד וזה, וזה היה קצת, זה היה קצת כאילו מוגזם. ואמרתי, טוב, סבבה, אני עדיין לא נוח עם הבדיחה הזאת, כאילו, אז הורדתי את זה. אבל זה אחלה בדיחה, כי זה צוחק על עצמי, אתה מבין? כן, כן. אתה יודע דרך אגב מה אתה מזכיר לי שאתה אומר? אני בתחילת הדרך, אני לא יודע אם דיברתי על זה בפודקאסט, אני חושב שכן, הייתי מדי פעם מנסה פאנצ'ים שהם לא שלי, הייתי גם אומר לקהל בסוף, זה פאנץ' גנוב, הייתי אומר, ומה היה כל העניין? רציתי לבדוק מה האפקט של, הנה אני מגיש, כמו שאני מגיש, בדיחה שלא אני כתבתי, ופתאום אני מבין מה הרמת כתיבה שלי, אתה מבין מה אני אומר? פתאום יש לי איזושהי השוואה לבדיחות שלי, הייתי עושה את זה ממש בהתחלה. כדי להשוות בזמן. לחומרים שלך? כאילו, תאר לך סתם דוגמה שאני רואה שהקהל, לא יודע מה, צוחק, אז נחמד, נחמד, נחמד. פתאום נותן להם איזה פאנט שמאוד מאוד אהבתי, של, לא יודע, ששמעתי, אני אפילו לא זוכר של מי, אני יודע שזה לא שלי. סבבה? ואז כאילו אני רואה שהם מאוד צוחקים, אני אומר להם, אחרי זה כמובן, זה גנוב, זה לא שלי. אם אני זוכר של מי, אני גם אומר של מי. וכאילו, וככה זה היה נותן לי איזשהו מדד של מה רמת הכתיבה שלי. הבנתי. עכשיו, הפסקתי לעשות את זה. איך זה לא מפחיד לנסות פן של מישהו שלא שולחה על במה? לא, אז יפה. קודם כל, יכול להיות שעכשיו ישרפו אותי, תשים אותי על המוקד. מה, הוא עושה קאברים? לא, לא, אז אני אגיד, זה פאנץ' קטן כזה, וגם זה היה נטו כזה, רק לבדוק, ועוד פעם, זה היה עניין של התנסות. אני בהתחלה ניסיתי הרבה דברים, לטוב, לרע. הייתי עושה דברים עזועים, אחי, הכל. ולדעתי בהתחלה זה הזמן לעשות. אחי, לא, היום נגיד, סליחה שנייה, לא מזמן קרה לי באילתור שהתפלק לי פן של חבר, כאילו באילתור כזה וזה, וזה כאילו, גם שזה באילתור, אמרתי לו, שומע, זה זרקתי את השם של הבן אדם, סטנדאפיסט מדהים, תלכו לראות אותו, כאילו גם ממש, אתה יודע. בדיוק, זה כבר עניין שאתה עם הדרך, אתה מבין מה אני אומר? אתה לומד דברים, אתה, ועוד פעם, אני בחיים לא אגיד, אני הולך להגיד את הפאנץ' הזה, אתה מבין? זה כזה התפלק לי, אמרתי זה שלא, אתה מבין? כן. כן, מה באת להגיד אחי? לא, אני אומר שאני בהתחלה, בגלל שכאילו, אין מה לעשות, יש קצת אגו וזה, ואני מאוד כאילו קנאי לחומרים שלי, אז היה לי איזו גישה כזאת שהיא גישה שגויה, אוקיי? מי ששומע את זה, לא ללמוד מזה, לא לראות סטנדאפ של אנשים אחרים. יו, להתחלה זה טעות. כי יש... כמות חומרים לא הגיונית וזה, ואני לא רוצה לדרוך למישהו על איזשהו חומר וזה, ואני נמנעתי מלראות סטנדאפ. אבל הפאנצ'ים הכי טובים יצאו לי, שכשהייתי רואה בטח. כמויות של סטנדאפ, כי אתה בטח. מקבל השראה, נכון. ואתה מקבל כאילו איזושהי הבנה על איך בונים קטע, בדיוק. ודברים יצאו לי כאילו שראיתי את הספשיינים של לואי, וזה, אז... בדיוק, סתם כאילו... אני יכול לזרוק דוגמה, סתם אתה יכול לראות איזה קטע של לואי על אבא שלו, סתם אני זורק. ופתאום דייב שפל, למרות שהיום אסור שמוקצה. אבל לא משנה, עושה איזה קטע גם על המשפחה שלו מזווית אחרת, זה. פתאום אתה אומר, אתה לומד הרבה מזה, ואז אתה אומר, איפה אני רואה את עצמי, אתה מבין מה אני אומר? אתה לומד מזה, ואתה בונה מאפס קטע שלך, אבל
זה ברור שלוקחים השראה ולומדים. לא, זה חייב כל הזמן לראות. אין אופציה אחרת. וכל הזמן כאילו להבין את הטכניקות ואת הדברים, זה מאוד עוזר. תשמע, זה משהו שאני יודע שרועי לוי אמר שהוא הפסיק לראות, שהוא לא רואה סטנדאפ של אחרים. הוא גם הגיע לרמה כבר... מה, בפודקאסט הוא אמר את זה כאילו? כן. והוא הגיע גם, אני מבין את זה, כי מתישהו אתה מגיע לאיזושהי רמה, שאתה כבר מבין מה אתה עושה, אתה כבר מבין את המשחק, ושם באמת עדיף לך לדעתי, כדי לא להיכנס לפינות האלה, למרות שאם אתה תהיה במועדונים, אם אתה תהיה בזה, אחי, כמעט ואין לברוח מזה. כאילו אני מאוד מאמין, לא מאמין בקנאות הזאת, זה לפחות הגישה שלי. בסדר, כל אחד שילך עם הגישה שלו גם, אני לא... לא, בדוק, בדוק. יפה, מדהים. מה חוץ מזה, אחי, איך החיים? וואלה, אני... תשמע, זה כאילו תקופה מאתגרת לא רק נפשית וזה, גם כאילו מבחינת העבודה, שהעבודה היא כל חיי, כמו שאתה יודע, אני לא, כן. לא בדיוק מופיע, ממש כאילו... אנחנו נמצאים בשוק מאוד מאוד קשה, והצלחנו להגיע להישגים מאוד מאוד יפים, אבל... כאילו, יש לי הרבה דברים להגיד על סטארט-אפים בכללי ועל, לא יודע, על תעשייה הזאת במדינת ישראל. אבל מה שקרה עם המהפכה המשפטית לפני זה, הקשה עלינו, ועכשיו וואלה, הוא מה, הקשה עלינו עוד יותר. למה? זה קצת מרגיש לי... בגיוס צפים. אני אסביר לך מה היה. לפני הקורונה, חברות, אם היית אומר שאתה רק עושה סייבר וזה, אז כנראה שהיית מגייס כסף נורא נורא בקלות. יש סבבים לגיוס כספים, כאילו יש סבב לפני שיש לך מוצר, זה נקרא סיד, ואחרי שאתה, יש לך כמה לקוחות וזה, אז מגייסים ראונד A, ראונד B, ראונד C, עד שהחברה נמכרת או שהיא מונפקת וכדומה. ומה שקרה זה שבעצם לפני הקורונה, כל החברות האלה, אני מדבר במיוחד על הסייבר, כי זה כאילו מגזר שדי מתחזק את עצמו בארץ, והוא תמיד פורח, והוא תמיד גם לא נפגע מכל מיני משברים, שזה המגזר שאני נמצא בו, אבל עכשיו במדינת ישראל זה כן נפגע, כי גם היה... סייבר זה בעיקר הבטחת מידע, מה זה? בדיוק, אוקיי. הבטחת מידע. אז לפני הקורונה היית מגייס כסף, נגיד היית מגייס, לא יודע, כמה מיליונים, לפני שיש לך מוצר, והיית מביא עוד איזה 4 לקוחות, אולי אחד, 3 מהם אפילו לא היום משלמים. שהם כזה זה קנייה כן, מוקדמת כן, כזאת. כן, כזה איזה חרטה כזה, הוא עושה לך דיזיין פרטנרשיפ וזה, וכבר היו שמים לך כסף לסיבוב הבא. ואז הגיעה שנת 2023, והרבה חברות ישראליות גם הוואליואציה שלהם בעצם השתנתה, והשוק היום כאילו הוא לא נמצא במצב הזה, זאת אומרת יש איזו נורמליזציה של הדבר הזה. אז אם פעם היו מבקשים מאיתנו להגיע לסכום נורא נמוך של הכנסות, לצורך הדוגמה, 250 אלף דולר, היום קרנות שאנחנו מדברים איתן בארצות הברית מבקשות מיליון. אוקיי. זה מטורף. זה מטורף. זה פי 4. כן, זה לא הגיוני. איך החשבון שלי? פי 4. חזק מאוד. חזק מאוד. בכל זאת מהנדס, אחי. מכל הזה אתה כאילו נותן פה נתונים ווולידציה ועניינים. פי 4, בטח. בקיצור, אין היום חרטות, כאילו, אתה לא מגייס כסף. כן, אין את הערבובים האלה. אתה לא מגייס כסף עם מצגת, וזה לא ההייפ שהיה פעם, וצריך לעבוד הרבה יותר... נגמר הבית יונות. בדיוק. הלך השובח. צריך לעבוד הרבה יותר קשה, וזה מה שאנחנו עושים. ואנחנו תכננו בשליש הזה, שאיך שהתחילה המלחמה, בשליש הזה תכננו כאילו גם לגייס את הכסף, וגם היינו עם הרבה לקוחות בתהליכים נורא נורא מתקדמים, שהיו אמורים להביא אותנו למחירות האלה, והמלחמה פשוט חיסלה את הכל, כן. כי היה לנו הרבה פעילות בישראל, וכאילו בנינו על הפעילות הזאת, שזה הטעות, במקום לבנות עליה לארצות הברית, ועכשיו אנחנו עושים איזה מהלך של לפתוח את החברה כאילו בארצות הברית, כי שם באמת יש אפשרות להתפתח, וזה פירק אותנו כאילו, ואני אומר לך שאני נמצא לפעמים במצבים שזה רכבות ערים משוגעות כאילו. תגיד, יש לי שאלה, אבל זה קצת קשור לנושא שלך, אבל קצת שובר ממנו. שבו? זה מאוד מעניין, יש לי חבר בהייטק שהוא אומר לי, הוא בחברה מסוימת, אני לא אנקוב מי החבר וכו וכו, שהוא אומר לי שאסור לצחוק אצלם. יש אווירה כזאת כאילו של אסור לצחוק. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. מה? אוקיי. הוא בפיתוח? הוא בתפקידי פיתוח? כן. סביר להניח שאנשים שם הם לא האנשים הכי חייכנים שיש, כאילו. יואו, זה עצוב זה. זה לא. זה תחום של אנשים עצובים, בוא נגיד, בעדינות. לא, תשמע. נוטים לכדורים. איך אתה רוצה לצחוק?
אני לא מאמין שבן אדם מעל גיל 40 יכול לעשות את זה. איך אתה רוצה לצחוק שבן אדם צריך כל יום להיות מחובר למחשב שלו ולכתוב קוד? כן, טירוף. עזוב את זה שהוא צריך לכתוב קוד, החברות האלה הן עובדות בקצבים נורא נורא גבוהים, זה לא עבודה שאתה, כאילו, זה עבודה מלחיצה, התגמול על זה יכול להיות נורא נורא גדול, אבל התשלום שאתה משלם בחיים האישיים שלך הוא גם גדול, כאילו. כן. אני לא יודע באיזה חברה החבר שלך נמצא, אבל בסטארט-אפ קטן זה תדמיין שזה בהייפר, מה שאני אומר, כאילו. כולם עושים הכל, אוקיי. יש עבודה, לא, אבל באמת עבודה. מעניין אותי, עזוב, מעניין אותי רגע ברמה הבסיסית, איך האווירה בעבודה, כאילו. סלנו שכונה של החיים, כן? מוזיקה, זה שיקו חייק בזה. שיקו חייק? לא, אבל זה בגללי. לא, זה כיף. לא, ונשבח, איזה אני, מלך. אני לפעמים כאילו, אני לפעמים נתפס על שירים, אני עושה, שם להם, לא, רק כאילו, אתה יודע, מזרחית, וזה, יש לנו פוקסות, מגניב. יש לנו הכל. יפה. אני עושה כל מיני שטויות, אני כאילו בישלתי גם הרבה שנים וזה, אז אני לפעמים בשל להם וזה, אני צוחק על זה בסטנדאפ שלי כמובן. יפה. כן, לא, אני, זה לא חברה גדולה כזה עם זה, אבל קיצור, זה הסיפור, זה היה 3 חודשים שכאילו עכשיו אנחנו עדיין נלחמים וזה, מקווה שיהיה בסדר כאילו. אהבתי שאמרת, אנחנו עדיין, זה כאילו היה נשמע כאילו כזה, אתה בעזה, אנחנו עדיין נלחמים. היום הכל, כל העולמות תוכן שלי, זה עולמות של קרב, סטנדאפ, שברתי אותם, פיצצתי אותם זה, וגם שם אחי זה. סטנדאפ זה שדה קרב, כאילו אני לא חלילה משווה בכלל לעזה, אבל בוא נגיד, ביחס לחיים האזרחיים, זה ממש שדה קרב, זה ממש אחי. אנשים לא מבינים עד כמה. ובמקרה הקשבתי בנגיעה כזה לפרק של הדוד חיים אצל בן ברוך, והוא גם דיבר על זה שהוא הפסיק עם הסטנדאפ. זה כוכב ילדים כזה. אני גם לא מכיר. הקשבתי רק למני נראה לי, או ליובל, יובל המבולבל שמעתי. גם בנגיעה, אז הוא היה בהתחלה סטנדאפיסט, והוא דיבר על זה, כמה זה קשוח, אתה יודע, כאילו איזה קשה זה לפעמים מתרסקויות קשות. אני חושב ששמעתי איזה רפרנס לבן אדם הזה, שהוא אמר למני מלכה פעם, כאילו, אומר, ומה קורה אם אחרי 45 דקות לא מצחיק, כאילו. הוא אמר כאילו, אתה יודע שלא היה לי בחיים. זה כאילו לא מצחיק וזה, זה קשה. כאילו גם התרסקויות שהיו לי, כאילו, או שזה היה הופעה קצרה כזה במרתון, או שזה היה, אתה יודע, שלא צחקו כמו שאני רגיל שהם צוחקים. אז צחקו פחות בווליום, פחות בכמות, אבל ברמה של 45 דקות, ולא צוחקים. לא, זה, אני עוזב את המיקרופון אחרי. לא, אי אפשר, זה לא הגיוני. לא, לא, אני לא. זה לא יכול לקרות. זה בא עם התנצלות גם. מי התנצלות? זה ללכת ולהתאבד. דוח אחי, לקפוץ. זה מטורף. זה לקפוץ ראש לאספלט מזה קומה רביעית. אני שמעתי על סיפור כזה. לא. כן, זה... איך, אחי? אנשים שעשו איתי איזשהו... איזה חוג, נקרא לזה חוג. אמרו לי שהם היו בקיבוץ, ומישהו התרסק, כאילו, עשה להם 45 דקות של התרסקות, והתנצל אחרי זה, כאילו. אוקיי. כלומר, כאילו. זה, יו, אבל, טוב. אני אגיד לך מה, כי היה לי, נגיד, הופעה לא טובה יחסית, שעוד כל הפאנצ'ים שמעתי שצוחקים, אבל רוב מוחלט כזה לא צוחקים, ופאנץ' אחרי פאנץ' אחרי פאנץ', הבנתי שמשהו פה לא מתחבר, אז התחלתי לדבר איתם. פתאום הם זרקו איזה משהו נקראים מצחוק, שואל את האו נקראים, כאילו זה היה קהל, יש קהלים אחי, שהם לא קהל של סטנדאפ באמת. כן, כאילו בוא דבר איתנו. בוא דבר איתנו. בוא דבר איתנו. שמע, זה קישור מדהים, זה באמת, מי שיודע לעשות את זה טוב, זה פשוט מדהים, אני מקנא. בארץ זה מרגיש לי חובה, כי יש קהלים שלמים אחי. שרוצים שתבוא לדבר איתם? תראה. אני אפילו, אני בכוונה אומר דבר איתם ולא להסתלבט עליהם. כן, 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 נכון, נכון. כי יותר מזה גם, יכול להיות, עוד פעם, תשמע, אם אתה חד ברמות מאוד גבוהות ואתה עושה את זה 20 שנה, אז כנראה שאתה תצחיק אותם בכל מקרה, סבבה? אבל אני אומר, בוא נגיד, הנה, אני בתחילת דרכי, אני מודע לזה, אחי, וזה. אז במקרים והחומרים שלי פתאום לא עובדים על קהלים מסוים, יכול להיות שזה גם לא מתאים לקהל הזה. אז אני, מהלדבר איתם, גם יוצא הרבה פעמים משהו מצחיק מהדיבור, מהאלתור והזה, וגם פתאום אני קצת יותר מתחיל להבין את הראש שלהם, פתאום לאן לקחת את ההופעה. אתה מבין? שמה, זה מדהים, אבל אני כאילו רואה זה בתור קריאת בור לעצמך, כי... איכשהו תמיד זה מוציא אותי מבור דווקא, לא יודע איך. כן.
לא יודע, אני מרגיש שיש איזה ציפור, ברגע שאתה הולך לאלתור, נגיד הלכת לאלתור וזה, אתה שואל מה, איך קוראים לך, לא יודע איפה אתה עובד, whatever, אני לא יודע טכניקות כאילו של זה, ויש איזה ציפייה ממך שתביא איזה הברקה כאילו נורא נכון. מהירה. נכון, אתה יודע מה אני עושה? זה מעמיד אותך בלחץ, כאילו... יש טכניקות, אחי. יש כמה טכניקות. כאילו, שאלה אם אתה מכין איזה משהו מלפני, או שיש לך איזה משהו כבר מוכן, שאתה יודע כאילו, לא יודע. קודם כל לא מכין. דווקא באלתור מאוד חשוב לחיות את הרגע. לפעמים תוך כדי האלתור עולה לי קטע בראש. בגלל זה אני אוהב סתם דוגמה, לא מזמן דיברתי עם צלם. באותו רגע לא היה לי פאנץ', וזה מה שאמרתי לו, כאילו דיברתי איתו קצת וזה, אז הוא אמר לי אני צלם. אז אמרתי לו, אין לי פאנץ' על זה. בדיוק. זה טוב, להגיד מה שעובר לך בראש, זה טוב. כן, כן. מה שקורה אמיתי זה הכי טוב. בדיוק, הקהל מאוד צחק. תוך כדי הם צחקו, זה כאילו נתן לי קצת זמן, ואז אמרתי לו, אבל רגע, אתה צלם, אולי אני צריך אותך על האונלי פנס שלי. כאילו סתם זרקתי איזה. חזק. אתה מבין? חזק. אז זה היופי, לזרוק איזה משהו של, או, יש הרבה שיטות, גם אם זה לא פאנץ', אז אתה פתאום מתחיל לדבר עם מישהו אחר. אחי, זה יופי של איתו. אתה מבין? אני שמתי לב, פשוט אני הקשבתי לכאלה שמאלתרים, שהם מדברים על זה. רוב העניין של האלתור זה ביטחון. זה יותר מהכל, אחי. כאילו, אתה אומר, הקהל לא... זה ברגע שאתה אומר משהו עם ביטחון, יש לקטע הרבה יותר סיכוי להצליח. כאילו, זה לא קטע. אנרגיה. באלתור הרבה יותר קל להצחיק. אני, יש לי קטעים, אני כמעט ולא מוחק בדיחות. כאילו, אני ממש משכתב אותם, או שאני כזה קצת שוכח מהם, ואז לפעמים הן עולות באלתור. כאילו, אם אני יודע שזה בדיחה חלשה, באלתור, פתאום היא נותנת בובום, אחי. תראה את בן ברור, סתם דוגמה מה שהוא עשה עם השאלות. כן. מה הוא עשה? הוא דיבר על זה בעצמו. כן. שהוא, היה לו הרבה וואן ליינרים כאלה מפעם שהוא כבר לא עושה. כן. ופתאום, אתה יודע, הוא כבר שנים עושה, אז יש לו ים שטויות, ים בדיחות, ים קטעים כאלה שהוא לא עושה באמת. כן. ואז פתאום שואלים אותו שאלות, פתאום עולה לו איזה משהו, אתה מבין מה אני אומר? לא, לא ידעתי, זה יפה מאוד. אז זה גם, זה גם משהו, זה גם עניין. וזה כמו שאמרתי לך, לפעמים באלתור מתפלק לי, לא בדיוק קטע של חבר, אבל כאילו בוא נגיד שאמרתי משהו מאוד מאוד דומה למשהו, לקטע שלו, אז כאילו אז אני גם נותן קרדיט. תשמעו, זה התפלק לי, זה אני גם נותן. יפה. כאילו, אבל שמה, זה מדהים. פחות קורה. וואו, לא ידעתי שהוא עושה... תשמע, הם מדהימים, כאילו, אני רואה... אותו עם השאלות, את אמירם עם גלטה. כן, כן. תשמע, זה לא נורמלי, כאילו. אני, וואלה, אחי, הלוואי, וכאילו, תן לי מבחינתי, שיהיה לי איזה הופעה, אני כמובן תמיד כותב, לא יודע, זה כמו, אתה יודע, שמתי לב שבכתיבה, אחי, יש איזה עניין, הבדיחות מבחינתי הן כבר לא העיקר, מה הכוונה? אני לא מנסה יותר מדי להתרכז בבדיחות חדשות, אלא אם כן רק להרחיב את הקיימות, וכל הזמן אני רושם לי תובנות כאלה, או דברים שקרו לי, כאילו שיהיה לי דברים חדשים, אתה מבין מה אני אומר? יש לי שאלה, שאלה לא קשורה, אתה עושה עדיין דפי בוקר? הפסקתי עם זה, אבל זה מה שהביא אותי למצב שאני עכשיו רגיל, אחי, אני רגיל, אני כל הזמן כותב, כל הזמן. זה מדהים, אחי. זה מה שהרגיל אותי. הבנתי שזה ממש טוב. כן, זה מה שהרגיל אותי. אני אנסה לעשות את זה. אחי, זה מדהים, אני ממליץ לך בחום. מה זה נותן, כאילו, אתה יכול להרחיב לי על זה, כאילו, זה, מה... זה מרגיל, קודם כל, כשאתה כותב, יש לך פה איזושהי... עם איזושהי, היד, כן? כן. אנשים יבינו. נכון. אוקיי. עכשיו, יש לך איזושהי שיחה עם עצמך, אתה מבין? נכון. אתה פשוט כותב מה שעובר לך בראש, זה לא בהכרח פאנצ'ים. כותב, אחי, מה עבר עליך אתמול, או whatever, מה עובר לך בראש, איך אתה מרגיש עם זה, תה, תה, תה. פתאום שמתי לב שסתם מהכתיבה הזאת, לפעמים היו דפים גם שהיה שם פאנצ'ים. ככה, כאילו, לא כיוונתי, אני הולך להצחיק. ככה יצא. ולאט לאט ככה עשיתי את זה, הרבה אחי, יותר מאיזה 100 דפים. מדי יום. ואז אתה פתאום מגיע למצב שאתה מתרגל לכתוב אחי, זה כאילו כבר נהיה חזק ממך. כל הזמן המוח שלך חושב על, כאילו, תבין שעם הזמן זה נהיה לאט לאט יותר ויותר מצחיק. כאילו, לא יודע, באופן טבעי, כי לשם אני מכוון באופן כללי, כן? כן. ופתאום אתה מתרגל לכתוב בדיחות, זה נהיה, זה משהו שמאוד עזר לי. מאיפה הגעת לרעיון הזה? כי אני עשיתי עכשיו דבר מאוד מאוד קיצוני. כאילו, ישבתי בבית, יום שבת זה היום שלי, שיש לי שעה, שעתיים בשבוע, שאני יכול להיות לבד ולכתוב. כן. אוקיי, הוצאתי אולי שתי בדיחות שיש לי אומץ לנסות אותן. אני אומר את זה בכוונה, כי התהליך שלי הוא מאוד מאוד ביקורתי עם עצמי. שיש לי אומץ לנסות אותם. מה זה אומר? איך אתה מגיע? מעניין אותי, איך אתה מגיע לזה? מה
מה זה אומר? אני בחצי שנה ראשונה, שאני די מתגעגע לזה, אבל כאילו... התמימות. התמימות הזאת, כן. שאתה עולה חצי שנה ראשונה, אתה בטוח שאתה ענק, כאילו, אתה אחד הגדולים בעולם. כמה שאתה עושה יותר, אתה מבין כמה אתה, או, כמה עוד יש דרך. עליתי עם דברים, אחי, אני מסתכל על זה היום, אומר, חליתי עם זה, כאילו, מה חשבתי? ואז, באמת, לא הבנתי מה אני עושה, אז הלכתי לברויר, כאילו, וברויר הוא פשוט נוסחה מהלכת לקומדיה, כאילו, לטוב ולרע. זה, כן. החומרים הם חשובים, אבל הם גם קצת מוציאים ממך את העני האמיתי שלך, ואתה לא יכול לעלות עם קטע שזה משהו שאתה רוצה להגיד, כי אני כל הזמן חושב בתוך סכמה. אז הכתיבה, כאילו, היא מתחילה באיזשהו... נושא שיש לי, כאילו, אני בונה סטאפים, אני כותב את מה שיש לי על הראש, כאילו, מעולה, דברים, כן, דברים, כן. דברים שעברו עליי בשבוע, ואז אני הולך לנוסחאות של ברויר, כאילו, ומנסה לפרק את זה, כאילו, מה הנחות יסוד של הקהל, וטכניקות מפה וטכניקות משם, עד שאני מגיע לאיזה רמה של בדיחה, לפעמים גם לא יוצא לי, כאילו, היום התנגחתי עם איזה נושא, סתם איזה נושא שניסיתי לכתוב עליו, לא יודע אם תכיר, יש סדרה הטבח. אוקיי, יצא עכשיו עונה שנייה, אחי. אוקיי. תשמע, ראיתי שני פרקים ראשונים עם חברה שלי. הדמות הראשית שם, גל תורן, הוא פשוט מדבר לבחורה והולך לו איתה, כאילו. הוא כאילו עשו אותו זיין על שם ברמה... אתה רואה את זה? אתה אומר, זה לא קורה בישראל, כאילו. אתה יודע, זה לא... כאילו, הוא נראה כמו איזה גיורה, אחי, חקלאי מהעוטף. והוא שם רוקסטאר, וזה עושה שורות של קוק, וזה. רציתי לדבר על זה, אבל קשה לי לכתוב על דברים כאלה, כי אני לא בתוך הסיטואציה הזאת. אני רוצה, כשאני רוצה לדבר על משהו חיצוני, אני לא יכול, כאילו, להביא את המצחיק שלי. למה אתה מספר שראית את זה, ומשם להביא את ה... כן, אבל אני רוצה לצחוק על הסדרה. אני לא רוצה לצחוק על... תמיד שאני שם את עצמי בתוך סיטואציה, אז קל לי לצחוק על עצמי, כאילו, או לשבור את הסיטואציה איכשהו. קשה לך לצחוק על דברים שהם מחוץ לך? כן, כן, ממש. אני לא מצליח לעשות זה, זה נורא, כאילו. כאילו, קשה, אני רוצה להגיד משהו על משהו, כאילו, אני רוצה לבוא ו... מה נגיד האמירה שלך בדבר הזה? בוא סתם נחשוב על זה, מעניין. שמי שכתב את הסדרה הזאת, הוא תשמע, הוא חי באיזשהו זה, אילוז. כאילו, הוא הולך וזה בתל אביב, הוא כל היום יוצא לברים, הוא אוכל בחינם, שותה עין בחינם, אומר לבנות, תביא לי קטמין, אם ויהיה לו קטמין, כאילו, הם עושים ביחד קטמין. מי אתה? תגיד, אתה זה, מה אתה? לא יודע, אתה כאילו איזה שחקן הוליווד, כאילו, שזה לא תואם למציאות הישראלית. כן. וכאילו זה הצחיק אותי שהם כאילו הם דוחפו את זה ל-YES, עשו את זה, כאילו זה היה בעונה הראשונה, ועכשיו בעונה השנייה זה על סטרואידים. או, אתה אומר עוד יותר קיצוני. כן, עם שמות של מקומות בתל אביב, וזה, ורוטי ברודו, וכל מיני שטויות כאלה. אז על זה ניסיתי לכתוב, ולא, כאילו לא הצלחתי להביא את האמירה הזאת, מה שאני רוצה להגיד על זה, שזה מגוחך, לפן שהוא מצחיק. אני יודע, אתה יודע אבל שלפעמים... טוב, אבל זה עניין של סגנונות. אני לפעמים מתאבד על הפאנץ', אני כאילו מביא את הפרמיס והסטאפ, אוקיי. ומתחיל לדבר עם הקהל, שזה אחד הדברים הכי קשים, ולפעמים זה מוביל להתרסקות, ואז מקרה הכי גרוע, אני מרשה לעצמי לפחות פעם אחת בהופעה, אני אומר להם, אני אעבוד על זה בבית, הם צוחקים מזה בדרך כלל, ממשיך אחי. אין בעיה להתרסק שיש לך... משהו שאתה רוצה להגיד שבוער בך. כן, כן, כן. יש בעיה להתרסק שניסית להצחיק לשם ההצחקה, וזה כאילו לא... לא, ברור, ברור. זה לא זה. ברור. אז... גם מה זה התרסקות? אני כאילו מבחינתי, אני יש לי איזה שעון, אני יש לי שעון בראש כזה של לא יודע מה, כל זמן מסוים חייב להיות פאנץ', חייב, אחי, אין, ימות העולם. לא, ברור, זה נורא, זה 15 שניות לא... בדיוק, אז אם אני רואה שהיה יותר מדי זמן שקט, ואני שם לב שתוך כדי אני לא מגיע לשום מקום וזה, האמת שזה גם אופציה שאתה יכול לצאת מזה לאלתור. דרך אגב, לא מזמן, היה לי איזה קטע שאני לא אף על הסגירה שלו. רובד סבבה והכל, אבל משהו שם חסר לי. ואז אמרתי לקהל, יש להם מישהו איזה משהו פאנץ' לסגור לי, כמובן הם היו בשקט. ואז גם צחקתי על הסיטואציה, כאילו, טוב, אני מבין אתכם, אתם אומרים לי, תשב בבית, תכתוב, מה אתה זורק זין? כאילו, אתה יודע, צחקתי על הסיטואציה. אנחנו גם נעשה לך את העבודה. כן, והם לא אמרו מילה, כן, אמרתי, כל זה בראש שלכם, אני גם סייקיק, אני גם תמיד, כאילו, צחקתי על זה. חזק מאוד. לא, השעות טיסה שלך זה משהו מדהים, אחי.
שתדל. שהטיסה שלך זה משהו מדהים, והשפשוף שלך שיש לך מול קהל הוא משהו מדהים, ואני מקנה בך על זה הכי מאוד. זה, אני רואה את החספוס. אתה מבין, אני אומר? כן, אני מבין מה שאתה אומר. אני רואה את החספוס, אחי, אני רואה את הסכין, לא, כאילו, לא סכין בין השיניים, אבל אני רואה שאתה יוצא מסיטואציות מאוד מאוד יפה. משתדל. כן, אתה יודע, זה גם מניסיון של הייתי מתרסק מאוד מאוד יפה. אתה מבין? לומדים, לומדים, אחי. ראוי להערכה, אחי. לומדים. גם רואה אותך הרבה. אז בכלל. אבל כאילו, יש, השאלה זה שאתה כותב כמה אתה ביקורתי עם עצמך. וכמה אתה אומר, אני כותב עכשיו כאילו, לא יודע, לא, שאלה כמה אתה מחכה כדי להקצות איזשהו משפט, כדי שהוא באמת יתאים לך לעלות לבמה איתה. דרך אגב, דיברנו על הכתיבה, וזה היה לי תקופה שהייתי כותב, וכותב אחי, כותב קטעים, יעני, עולמות, וממש, כאילו, אתה מבין? אני שם לב, אחי, שזה לא... זה לא סטנדאפ. בדיוק. בדיוק, יש לך נגיד סטנדאפ טייט, יש לך, בוא נגיד סטנדאפ שהוא בדרך לשם, זה אפילו לא בדרך לשם, אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. זה משהו, כמו שאמרת, כן. זה פשוט לא סטנדאפ, ובגלל זה התחלתי לכתוב ממש ברמת סתם דוגמה אחי, לא מזמן הייתי בשיננית, או כרגע אין פאנץ', אין כלום, הייתי אצל השיננית, והיא פתחה לי את התחת אחי, אני הרגשתי כאילו, באמת, באמת אחי, ודם ועניינים, וכאילו זה היה כאילו, כאילו דוקטור מנגלה מטפל בי אחי, ועוד הודיתי לה בסוף, כי החניכיים שלי היו במצב זבלה. אז כאילו תאר לך שאני לוקח בדיוק את מה שאמרתי לך, רק מדמה את זה לאיזה משהו, בום זהו, יש לי פאנץ', אבל כאילו מתחיל מזה, אתה מבין מה אני אומר? ואז לך תדעי לי עוד משהו על רופאים, זה לאט לאט בונה בלוק. כאילו ככה אני התחלתי לבנות, ממש ברמה של משהו קטן, ולאט לאט בונה את זה על הבמה. חזק, חזק. כי כשאני נסה לבנות משהו גדול מחוץ לבמה, זה פשוט לא סטנדאפ, אחי, כמו שאמרת. אמרת את זה יפה מאוד. לא, כן, זה עבודה, אבל אני... יש לך עוד משהו שלמדת חוץ מהדפי בוקר האלה? כי זה מעניין אותי. בוא נראה. יש לי עוד שיטה, אני אחרי זה אראה לך. אני ממש אוהב לעשות, דרך אגב, אני הבנתי בדיעבד, אני לא יודע, לכאורה. לכאורה, אל תתפסו אותי במילה, ששחר חסון עושה את זה, לא יודע, עזוב, okay. אבל זו טכניקה שלמדתי לא ממנו או משהו, למדתי את זה מאיזה, במקרה ראיתי איזה סרטון, ואני מאמין שהרבה קומיקאים עושים את זה, שאתה מהייטק, אז אתה יכול להיות שאתה מכיר את זה, שאתה עושה מיינד מאפ כזה, אתה עושה סתם דוגמה. שמש אסוציאציות. בדיוק, ונגיד במקרה שלך, סתם דוגמה אם נדבר על הקטע שלך, אז אתה עושה הטבח, יכול להגיד קוק, נשים קלות וכו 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 ואז אתה יכול לראות איך אולי מהקוק אני שובר לשם או האם זה מתקשר, אתה מבין מה אני אומר? אתה עושה כזה חיבורים ולאט לאט חושב והרבה קטעים, הקטעים החזקים שלי, הקור, רובם נבנו ככה ויותר מזה אני לא זוכר בכלל איפה הדף, אני לא זוכר מה זה, פעם בי אני פתאום עברו כמה חודשים אני רואה את הדף של קטע שאני יודע שהוא יעני מהחזקים שלי, פתאום אני רואה איך כתבתי אותו. אליו, כן. כן, פתאום וזה שורט, אחי. היה לי את זה היום. היה לי את זה היום. שמה? אתה מכיר את הפאנץ' שלי על הערבים, נכון? כאילו, זה שאני... על הערבים. לא, אבל בוא ניתן לקהל בבית... לחשוב שאולי אתה גזעני? לא, סתם. כן, תשמע, גזעני. זה פאנץ' שכתבתי לפני המלחמה, כאילו. זה פאנץ' אחד אחדים, וזה אני גם אעשה גילוי נאות. רציתי להעלות אותו לאינסטגרם. אוקיי. שאלתי את טל ראשון, קובי בלולו ונועה מונגר. שלושתם אמרו לי שזה לא עובר. אוקיי. למה? אבל קודם כל, אני מאוד מעריך את הקומיקאים שאמרת. כן. יש כאילו קטעים ששאלת אותם והם כן אמרו לך? אמרו לך סבא. לא, קטעים שהעליתי לא שואל אף אחד. זה קטע שידעתי, זה קטע שידעתי שהוא לא עובר. כאילו אתה אומר משהו בו קצת אג'י. לא, הוא לא עובר, אחי. זה קטע שאני יכול לעשות אותו במועדון, הוא לא יכול להיות מצולם. הבנתי, הבנתי. וזה כאילו... שמע, יש אנשים... מבין אותך. סתם, דיברתי עם עידן דיין בערב האחרון. אני גם יש לי פאנצ'ים על ערבים, אני בחיים לא אעלה אותם. לא, כאילו... אני אומר לך את האמת. הוא אומר לי, מה יש לך, תעלה את זה, זה גם אם תקבל כללות, זה טוב לאלגוריתם. אחי, אני לא, זה לא, לא צריך את זה. כאילו... כן, כן, בסדר, מבין את הראש. אני מאוד אוהב, אני מאוד אוהב אותו, כאילו, זה חד, פאנץ' חד ברמות, שאמרתי, אני אתייעץ עם גדולים ממני, שמעלים תוכן לרשת, קיבל שני לואים ואחד, תעשה מה שאתה רוצה, אבל זה, זה, וזהו, וזה כאילו לא יעלה לרשת בחיים. מעניין אותי, אני אשמח אם תוכל לספר לי אחרי זה על הקטע. אני אספר לך. מאוד סקרנת אותי. ראית אותו כאילו... בטוח, בטוח. הלאה, מגניב.
כן, זה הפאנץ' הכי טוב שלי, כאילו, ו... וואלה. כן, זה הפאנץ' הכי טוב שלי, ואני תמיד עושה אותו בסוף של הסט. הכל התבלגן לי עכשיו, כאילו. מה קרה? אני מרגיש שאני לא יכול לדבר על דברים שהיו לפני המלחמה. זה לא בהכרח נכון, אתה יודע, נגיד אבל, מה אני עושה? תלוי. תלוי, יש קטעים שלא יעבדו עכשיו, וסתם דוגמה, אתה מכיר את איברהים שהיה מופיע איתנו הרבה? נכון. כל הסט שלו לא שווה כלום עכשיו, כאילו פחות או יותר, תלוי לאיזה קהל הוא מופיע, אבל עזוב. עוד לא... כמה חודשים כאילו הוא כן, יכול כן. להפיע את זה. כן, כן, עזוב שהוא חזר להופיע, אני לא יודע מה הוא עושה כרגע, כן. לא יודע כאילו איזה קטעים הוא עושה, אבל היה לו קטעים, עזוב, אני לא אכנס לזה שהם פשוט לא מתאימים כן, בכלל כן, לתקופה. כן. נמצא והם בבית. היו מאוד מצחיקים. כן, איברהים הוא מצחיק והוא נמצא בבעיה קשה כאילו. החמאס, תקשיב, זינו אותו. כן, הם הרגו, אם הם ידעו שהם רצחו גם את הקריירה סטנדאפ. כן, לא, באמת, בצורה זמנית, בוא נגיד הקפיאו לו קצת, כי ממש. הישג תודעתי של החמאס, כן. זה מטורף, אחי, זה הזוי, כי השכרה כאילו, וזה לא רק הוא, נגיד דיברנו מקודם על איזה חבר עם הומור מאוד שחור, שגם, אתה יודע, בהתחלה הוא לא יכל להופיע. כן, אבל זה מייחד אותו. נכון, נכון. הוא עושה הומור שחור, הוא עושה אותו ממש טוב. מה יש לך? עכשיו הוא חזר, והוא חזר בכל הכוח, הוא אומר לי, הרחתי אותו לא מזמן. בסדר. זה אלכס, הרחתי אותו לא מזמן, והוא אמר לי, תקשיב, אני פורח בתקופה הזאת, כאילו כך. נכון. לא, חוץ מזה שאלכס הוא סטנדאפיסט מאוד מאוד טוב, אני חושב גם ש... אני לא יודע את הגיל שלו, אני חושב שיש לו רמת בגרות כאילו. מאוד טייט, אחי. מאוד. כן, כן, הוא כותב אותם על המילה וזה, זה נראה לי הרוסיות שלו כן. וזה. הסובייטיות, כן. אני מפרגן לו בפעמים שראיתי אותו, הוא בעיני מאוד מאוד מצחיק, ושרק הצליח, ואני חושב שהוא סטנדאפיסט מאוד מאוד טוב. אני פשוט חושב שלא שמעתי אותו מספר סיפור על הבמה בחיים. הוא בחיים לא מדבר על החיים שלו, לא יודע, זה סוג של קומיקאי, אחי. לא, כן, אתה לא מכיר אותו הרבה. כאילו מה שהוא מדבר על החיים, זה לא... ולא שמעתי אותו יכול לתת איזה פן של שתי דקות סיפור, בלי שיש איזה וואן ליינר באמצע. אין, לא, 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 רק וואן ליינרים כמעט. ברגע שהוא יעשה את זה, הוא יהיה ענק. למרות שלא, לא בדיוק, נגיד יש לו, הוואן ליינרים שלו, ככה הוא בונה אותם, הוא בונה את זה לקטעים, לביטים כאלה. אבל הביטים שלו, אתה צודק, נגיד דקה, דקה וחצי גג, כן. כאילו, כן. בסדר, אבל... בגלל שהוא שוחט הכל, כאילו על הבמה, כל הפרות הקדושות, וזה, אז קשה להבין אם הוא באמת מתכוון לזה או לא, כאילו, אם זה באמת אמיתי, כאילו מה החיים שלו. תקשיב, לדעתי, עזוב את אלכס, לדעתי בכל בדיחה יש איזשהו אמת או מסר שאתה בא להעביר. כן, כן, ברור, כי אחרי שאומר... זה לא יכול לחשוב על זה. בדיוק. לא יודע. נגיד, שמעתי בלשחרר את הדוב, אני לאחרונה לצערי מכור לפודקאסטים, זה מחלה. אחי, כמו שאתה לחדשות... אני גם מכור לפודקאסטים, אבל, אני... אבל לשחרר את הדוב אני הפסקתי. למה? הייתי איתם 150 פרקים, אני לא יודע כמה יש עכשיו. מה היה בדיוק דניאל חן? כן, לא, דניאל, אני יש לי איתו מעל 100 שעות, לדעתי. וואו. כן. אני שמעתי את כל הפודקאסטים שהוא התארח, כאילו מילדת שטרית עושים כל צחוק, whatever, לא יודע, בבין תחום אישה. אבל שחרר את הדוב היה קצת כאילו קשה לי, כי אני כבר מכיר אותם כל כך טוב. כן, מבין מה אתה אומר. כאילו קצת מיצית את ה... כן, מיציתי זה, ו... הם הראשונים שלי, אני חושב. כן, הם הראשונים. קצת בטלו אותי. הם... אני לא, עכשיו אני אגיד משהו מוגזם, זה פודקאסט שבגללו נראה לי נושא סטנדאפ. מה, אני לא צוחק איתך, גם אני חושב על עצמי. כאילו, אני רציתי לפני, אבל משהו בפודקאסט הזה פתח אותי להאמין שאני יכול, כאילו פתאום העלה לי את ה... לא יודע, אני מבין מה שאתה אומר, אחי, אני מאוד מתחבר לזה. כאילו, זה עזר לי לקבל הצצה קצת לחיים האלה, וזה... בדיוק. יש שם משהו מאוד קומי. מה שאני בא להגיד... הם דיברו על, בדיוק על העניין הזה, של האם יש אמת בכל בדיחה. עכשיו, מה שמצחיק, פרישמן בא לתת שם את בדיחה, אתה מכיר את הבדיחות החופרות האלה, שלא נגמרות? כאילו, בדיחות ארוכות כאלה, שעד שאתה מגיע לפאנץ', אז אני אספר לך את אותה בדיחה, אבל ממש זריז, אתה חשוב, אתה חשוב. עכשיו, מה שמצחיק, אבל סתם זה הצחיק אותי מאוד בפרק, שהוא מנסה לספר את הבדיחה, והיא ארוכה, אחי. אז הם תוך כדי מפריעים לו, וכאילו צוחקים על זה, על כמה שהיא ארוכה. כן, הם אוהבים להפריע לאנשים לדבר שם, וואו. זה הפרעת קשב מהלכת, הפודקאסט הזה. כן, יש להם שם פיצול, באמת, הם לא מסוגלים שנייה לשבת בשקט. דוב נבון הוא מטורף, אחי. כן, דוב בכלל. הוא מטורף, הוא בעצם מטורף, אחי. אז מה שאני בא להגיד, אז זה היה משהו כזה, כאילו שהם בדיוק באו, נדב אמר, אני אספר בדיחה, שתגידו לי מה האמת בבדיחה הזאת. והבדיחה הזאת גרמה לי להבין משהו לעומק. זה כאילו התחיל ככה.
הכלב הלך לקנות בסופר. עכשיו הוא דפק שם חפירות. אז אני עושה לך את זה ממש קצר. קנה כמה מוצרים, הלך לקופאי, מדבר עם הקופאי, עכשיו הקופאי נשרט כלב עם מוצרים, זה, משלם. בסדר, זורם איתו. הכלב קנה, יוצא מהסופר, הקופאי נשרט, אני חייב ללכת אחריו. כלב עולה לאוטובוס, נוסע הביתה, קופאי איתו אחריו, וזה עוקב אחריו, רואה את הכלב נכנס הביתה, אוכל מכה באף מבן אדם, כאילו יש בבית בן אדם, נותן, עכשיו הוא בהלם, אתה יודע, הוא כבר התחבר לכלב, כאילו זה בן אדם. הוא בא לבן אדם, אומר לו, מה זה, למה עשית את זה? אומר, פעם שלישית השבוע שהוא לוקח לי את המפתח. עכשיו דפקתי את זה, עכשיו לא יודע, זה הפאנץ', לא משנה אם זה מצחיק, לא מצחיק זה, אני גם לא אהבתי על זה, אבל יש משהו בבדיחה הזאת, לא יודע, אותם זה קרה מצחוק, יכול להיות שאתה מושך את זה, אתה מבין, זה נותן מתח וזה. אני גם לא הכי הבנתי את זה, אבל אמרו, מה האמת פה? עכשיו, אני אישית חושב שאני, אני חושב שהבנתי מה, כאילו מה זה האמת? בכל הומור אחי, יש איזה עניין של חיבור. אוקיי. אתה מבין? כן. אתה פה, מה שעושים לך בעצם, נותנים לך לכלב כאילו שאתה מרגיש שהוא בן אדם. עכשיו, בבדיחה איך שאמורים לספר אותה, אתה ממש מספר את זה ארוך, כאילו אתה ממש מכניס לבן אדם במחשבה, זה לא כלב, זה בן אדם. הוא הולך, הוא מדבר עם אנשים, הוא קונה מוצרים, אתה ממש כאילו זה, ממש. כן, הבנתי מה אתה אומר. ואז בסוף, פתאום אתה מחזיר אותו כאילו להיות כלב, וגם הנה, הוא היה כלב רע, הוא, אתה מבין? כן. זה פתאום שובר את זה. אז יש כאילו איזה משהו של חיבור. הבנתי מה אתה אומר. אז אני שמתי לב באמת שבסופו של דבר, הומור, כאילו, למה הומור לפעמים עובד ולפעמים לא עובד? עזוב שזה מאוד מורכב וזה, אבל בבסיס, זה עניין של חיבור. של כאילו אם הקהל מתחבר לדבר הזה שהעברת להם או לא. נכון. אתה מבין? נכון. נגיד, סתם דוגמה אם אני אעשה בדיחה שהיא נגד פמיניסטיות, אין מצב שבעולם, כאילו גם אם היא הכי מצחיקה בעולם, פמיניסטית כנראה... וישבו לך פמיניסטית בקהל. כנראה פמיניסטית לא תצחק מזה, והיא גם תתעצבן שצחקו מזה. כן. אז אתה מבין? זה איזשהו בסיס. כן, נכון. מסכים איתך. באמת, הומור זה כאילו להניע משהו בתוך אנשים שיכולים להתחבר אליו. זה הרבה הרבה מבדיחה. בגלל זה, בכתיבה זה בא לי כאילו איך אני הופך את הבדיחה הזאת למכנה משותף רחב יותר. נכון, נכון. אני מבין אותך. מבין אותך. אני מבין שהסיטואציה קרתה לי, אבל אני... אני רוצה להנגיש אותה למישהו. נכון. שבלבל היותר גבוה על זה, כאילו יש אנשים שכבר יכולים לדבר על כל מיני תופעות, וזה ברמה שהם לא מצחיקים, אבל אתה מרותק אליהם, לא יודע, ספונדר נגיד, שזה וואו. זה כאילו פחות אתה פחות, הוא פחות מצחיק אותך או לא, מה התכוונת? לא, מאוד מצחיק אותי, אבל היכולת שלו לדבר לאורך זמן בלי שיש פאנץ' כן. היא מטורפת. אבל זה לא רק הוא, אני שמתי לב שהרבה, קודם כל אני מסכים איתך ואני מת עליו דרך אגב. אני מת עליו, אחי. סתם שתדע, כאילו מאז שנהייתי סטנדאפיסט, פתאום אני רואה אותו, ולא רק אותו, כל סטנדאפיסט, אני רואה קצת, פתאום זה נהיה טכני, זה קצת בסה, אבל אני זוכר עוד לפני שהייתי סטנדאפיסט, הוא היה סטנדאפיסט אהוב עליי, כאילו מוגזם, ביפר, אחי. ממש, ממש אהבתי אותו. כן, קשה. יכול להיות שזה אחד האספקטים, אולי בגלל זה. קשה שאתה עושה סטנדאפ. קשה להסתכל על סטנדאפ וליהנות, ולבוא ולצחוק כאילו. לא, אז זה לא שאני לא נהנה וצוחק, אני באמת נהנה וצוחק, אבל כן, פתאום אני רואה את זה קצת בעין יותר ביקורתית. פתאום נגיד אם אני רואה איזה מופיע שמאוד אהבתי, ופתאום הוא יגיע באיזה ערב מסתול כזה, זורק זין, אתה מבין מה אני אומר? וואלה, ירד לי מאותו בן אדם. כאילו, יכול להיות שאני אהבתי עליו בטירוף, פתאום אני כזה, פחות יש לי הערכה אליו. אין בעיה, תשמע. שכקהל זה מצחיק אותך, כקהל אתה לא רואה את זה. אתה מבין מה אני אומר? זה כבר אתה מדבר על מאחורי הקלעים, אתה ספר פה דברים ש... לא, לא. יותר מזה, אני אומר לך, ראיתי איזה מופיע שהוא עלה לבמה, והוא עושה כזה, כאילו, הלך לו באמת על הפנים, והוא עושה כזה, שנתי הערב, כאילו... שזה בן אדם, אתה מבין שזה, אתה רואה שזה... מעניין אותי לשאול אותך, קראת את הפוסט של דודי? איזה? שכאילו מפסיק לעשות את הבמה. בטח, כן. מה עם זה? כאילו, לא, אז אני אומר, זה מתחבר לנושא שלך, שגם דיברנו על זה מקודם, של כאילו, וואלה, לארגן ערב סטנדאפ, זה אחד הדברים הכי קשים שיש. טירוף, אחי. טירוף. זה קשה ברמות. ואני אומר לך, כל התעשייה הזאת, כאילו, הבמות הפתוחות, זה קשוח, אחי, אתה מתחרה. בעצם בבמה פתוחה, אתה מתחרה במרתונים של מקצוענים.
ממש. אני לא יודע אם אתה מתחרה. לא, אתה לא באותה ליגה שלהם, זה מה שאני אומר, בגלל זה זה הקושי. כן, אבל במה פתוחה, הקושי בה הוא בעצם לתחזק קהל, כאילו, לאורך זמן, וזה, אתה אין לך צורך להתחרות בזה, פשוט, פשוט הקושי בזה, זה להחזיק ליינים, זה באמת ראוי להערכה, וכל מי שעושה את זה, הוא אחלה גבר, ולבוא ולהופיע עם האנרגיות האלה של להפקת אירוע, זה מאוד קשה. דרך אגב, אני בדיוק, אני כל הזמן, בידוריות אצלי זה כמו צעצועים, בדיוק הזמנתי בידורית חדשה. יפה. שהיא עוד יותר עוצמתית מהקודמת, גם קטנה, קומפקטית, אבל משהו של JBL, משהו רציני. רגע, שנייה, אתה מגיע לערבים, נגיד בבא רגל וזה, אתה מגיע לערב ואתה מביא בידורית איתך? האמת, בבא רגל חבל שלא הבאתי. בבא רגל ספציפית. כי היה שם כזה טוב עבור אחי, איזה רבע שעה, אני רק מחפש איזה מצחיקים הם אחי, לא יודעים איפה הקבלים שלהם, לא יודעים איפה כלום, היה להם קבל אחי, כאילו יכולתי להופיע מהבית, ארוך מדי אחי, והכל קשור, ואנחנו חצי שעה מנסים לפתוח את הקבל. זה היה נחמד. לא, לא, בסוף היה כיף. מה יהיה אם יש שם עוד ערבים? אחי, אני כאילו דיברתי עם הבעלים, כזה, נראה, נבדוק, לא יודע, וכאילו, והמסנו את המקום, אז אני לא יודע מה, בסדר. לא, צריך לעשות איזשהו, כאילו... תאורה רק היה חסר שם, תאורה היה מוסיף הרבה. אני חושב, מהניסיון המועט שיש לי, שדברים כאילו כאלה שעובדים מול בעלי מקומות, צריך להיות מתוקף באיזה חוזה. אבל זה, אני מבין אותך. כאילו, אם אתה לא מתכוון להוציא שיווק ממומן פחות על הערב, אז אתה, כאילו, אתה לא עוזר לי בשום דבר, ואין פה, אין פה שום מאמץ משותף לשערב וזה יצליח. בסופו של דבר, אתה צודק. אני מבין שהמקום רוצה להכניס כסף, אבל כאילו, בוא כאילו, אני לא, כי אני הייתי בזה, אחי. לא, זה למה עזבתי את המקום ברמת גן, שהייתי קבוע שם. אתה לא, אי אפשר כאילו, אתה לא יכול להרוויח מכל העולמות. אנחנו כאילו באים, סבבה, אנחנו לא מבקשים שישלמו לנו וזה, אבל אני שותף שלך, אני עושה פה ערב במקום, אני שותף שלך, אני צריך את המשאבים של המקום כדי להצליח. נכון. זה הצלחה משותפת גם, וזה מה שיש, יש הרבה בעלי עסקים שלא מבינים את זה. בגלל זה, אחי, עזוב, אני באמת, באמת מנסה, זה משהו שאני חושב עליו הרבה זמן, איך, בוא נגיד, לעשות משהו שהוא לא רחוב ולא בר, לא יודע, איזה משהו, אתה מבין, איזה משהו שהוא נותן כמה שניתן תנאים של בר, בלי הכאב ראש הזה, עם, להתעסק עם בעלים של בר. כי רובם, ואני לא שולל, כאילו אם יש בעלים של ברים, שעם ראש רציני, כמו שאמרת, שהם מוכנים באמת להשקיע וזה, הלוואי, כמעט ואין כאלה. אין כאלה, הם לא מבינים. כמעט ואין כאלה. הם לא מבינים את האירוע, זה לא באשמתם. הם לא מבינים כמה זה יעשה להם טוב, אם הם ישקיעו כמה גרושים, אחי. סתם דוגמה, יש את מתן מהפאצ'ו בראשון לציון, שהייתי עובד איתו. היום עובד עם הפקטורי, אחי הבן אדם, מתמיד הוא היה מותק של בן אדם, מבין עניין, כיף, היה אחי, משקיע. איזה כיף, איזה כיף לשמוע את זה. היה משקיע, היה זה, היום עובד עם הפקטורי, אחי, יש לו ליין שם, הוא מאמיס את המקום, אחי, אני חנוק כל ערב שהוא עושה. מדהים, מדהים, אז, שמע. זה בעל... מראה על בעלים שמבין את העניין, נכון, ומשקיע. נכון, צריך שידעו את זה גם. שמע, הלוואי ו... אני לא יודע כאילו אם צריך שזה יקרה, כי אני לא יודע אם זה, אם יש יותר מדי, אבל הלוואי ויפתחו עוד מועדוני סטנדאפ. כאילו מקום שהוא רק לסטנדאפ. חלום שלי הכי לפתוח, אבל כאילו, זה ייקח זמן, לא בזמן הקרוב בטוח. אני מרגיש... צריך, חסר, יש כאילו, דרישה, יש ביקוש. אני מרגיש יש ביקוש. שזה רק יעשה טוב. חד משמעית. כאילו, יש המון אנשים שרוצים להתעסק באמנות הזאת, לא רק בתל אביב, כן? אבל הייתי שמח אם היו נפתחים עוד מועדונים, כאילו. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אם יהיה לי את האופציה לפתוח כזה מועדון, אתה יודע, ממש כזה מחתרתי, ברמה של כאילו 20 איש, זה חנוק. אתה יודע, להתחיל בקטן. כזה הכי חלום שלי, אני וואלה, אני גם אכנס לזה בכל הכוח. השאלה, אני כאילו, יש לי, אני כאילו מועד אוהב ושל וזה, ותמיד תהיתי לעצמי, אם במועדון סטנדאפ יכול להיות גם אוכל טוב. כאילו, אם זה יכול להיות כאילו איזה משהו שאפשר שלב בו. לא ברור, יודע. מה? תמיד... דווקא זה רעיון מדהים, אחי. זה נשמע לי כאילו כזה לעשות שש וחצי. ישראלים מתים על אוכל, אחי. זה קטע, חולים פה על אוכל. בילוי מספר אחד. זה כאילו... בילוי מספר אחד. אנשים לא יבואו בשביל הסטנדאפ. אם יש אוכל טוב, אתה מבין? ידעו שיש אוכל טוב, אז כאילו... אז יש גם סטנדאפ, אתה מבין מה אני אומר? ספר לך, זה הכינוח. עבדתי בסלון בניו יורק, ואז כאילו, הערב מתחלק לשניים. אוקיי. מסעדה עובדת חמישי, שישי, שבת,
המסעדה מתחלקת לשניים, 6:30 עד 8:30 יש סרוויס של אוכל. כן. 8:30 עד 10 יושבים לאכול, וב-10 המקום הופך להיות כאילו חרבו דרבו, מסיבה של החיים. אוקיי. עכשיו, אני תוהה אם יכול להיות מקום כזה בארץ שהוא יהיה מוקדש לסטנדאפ, כאילו במקום, כאילו אנשים ידעו שאם הם באים יכולים לבוא רק לאכול, או שהם יכולים לבוא כן, להצגה, להצגה שנייה של, של לאכול, ואז הם יודעים שהם נשארים עד, עד 11, לא יודע מה, כאילו, לעשות זה. זה רעיון, אולי במקום ברים, אולי גם לסגור ליינים במסעדות. אתה מבין, אחי? זה, לא, כי... מסעדות, אבל זה נראה לי יכול להיות בעייתי קצת. שמה, ברור שזה צריך להיות איזה משהו... משהו קזואלי קצת יותר. כן, לא יודע. אם זה סטנדאפ. אני, אולי, אני לא אומר כאילו לעשות במה פתוחה, במסעדה, לא, לא. לא, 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 ברור. זה מוציא את הפרימיום, את האירוע הפרימיום שזה אמור להיות. בכללי, אבל הרבה מופיעים דווקא ממה שאני מכיר, לא יודע, זה לא... כן, אבל אוקיי, מעניין אותי מה שאתה אומר. כאילו, אני תוהה אם זה יכול להשתלב טוב, כאילו, כי... עקרונית כאילו לדעתי כן, אבל לא עכשיו לעשות מסעדה, מסעדה, אתה מבין? שיהיה שם אוכל טוב, אין בעיה. אוכל, כן. שיהיה אוכל טוב וטעים. כן, אבל אני אומר כאילו, לא, לא, לא צריך להיות מסעדה זה, אבל אוכל כאילו. כן, כן, זה יכול להיות, סתם דוגמה, תאיך, כמו אם אתה משלב מסעדה, שאתה, איך קוראים לזה עם הצלוחיות כזה? יש מסעדות... טאפסים. טאפסים. זה נראה לי יכול ללכת בן זונה עם סטנדאפ. כן, אחי. טאפסים, אחי. כן. לא, באמת, כאילו, אני חושב... לא עכשיו שיפודים או גורמי... לא, לא, לא דבר איזה, אבל כאילו, אתה יודע, שיקחו את האוכל כאילו לזה, וידעו שבהצגה השנייה של המקום, מי שבא מ8:30 עד 10, כאילו, בסופש, מקבל גם על הדרך. זה מגניב, זה מעניין. תשמע, זה... אני מרגיש שבאמת יש פה ביקוש בארץ, במיוחד במרכז, לעוד מועדון. הקטע, אני אגיד לך את האמת, עם איך שההופעות היום עובדות, אני לא יודע איך המועדון הזה יצליח להחזיק את עצמו, זה בעיה כלכלית קשה. בגלל זה אני אומר שכאילו פשוט זה צריך להיות מלווה בעוד איזה תוכנית עסקית, יכול להיות שמה שאמרתי פה חשוב שטויות, כן, והתוכנית עסקית שלי על הפנים, אבל אני חושב שאם היה עוד בית לאמנים וזה, זה היה מדהים, כאילו. בטח, אחי. שמע, לדעתי זה, קודם כל נגיד, אתה יודע מה, אם היו עוד אפילו בר או שתיים, כמו האודנה, נגיד. נכון. אחי, האודנה מדהים. האודנה מקום מדהים. מדהים, אחי, מקום אני, מדהים. אני מקום כאילו, מדהים. אם יכולתי, אחי, הייתי, לא יודע, הייתי, וואלה, אחי, אתה יודע מה הבאת לי רעיון, אני רוצה לקנות ממנו את החרה הזה. כן, אחי, כאילו, זה למרות שהוא, זה טוב לו, מה, הוא לא ימחור לי את זה, כן, לא, אבל... לא, יושב שם על מכרה זהב, אחי. זה מכרה זהב, אחי, אז כאילו עוד כאלה, עוד אחד כזה, זה כבר עולם אחר, אחי. כן. באמת. כן. אתה יודע, הוא כל ערב יש לו שם משהו. אתה מבין? נכון. זה מדהים, לא, זה מביא תרבות גם. יש לזה גם שם, אחי, ולא לא עושים שם רק סטנדאפ, ו... נכון. כיף, כיף להופיע שם. אבל בלי. זה מגניב, זה משהו אחר, כמו שאמרת, נכון? אתה מבין? זה לא... נכון. לא מקובע כזה ב... נכון. לא יודע, צריך לפצח את זה. אני... צריך, זה משהו... אני חושב שצריך לפצח את זה, לא יודע, זה נראה לי... יעשה רק טוב, כאילו. אני... שמע, בגלל שקשה להביא קהל, אולי זה קצת כאילו אני חולם וזה, אבל... לא שמה, אבל זה תחום ש... אני מבין, קשה להביא קהל וזה, אבל סטנדאפ זה קשה בכל האספקטים. בכל האספקטים של זה, כן. אחי, סתם דוגמה, משהו שאני מאוד מתקשה בו כרגע, יש לי ככה, כאילו כמות מוגזמת, אחי, של חומרים לערוך. אתה מבין? בין היתר שיש לי עוד הרבה מה לעבוד על הסטנדאפ ועוד דברים אחרים. לערוך כדי לעלות? כדי לעלות, כדי שיקירו, כדי שיזמינו, כדי שוואטאבר, סבבה? מעולה. ויש לי בערימות, אחי, ים חומרים, שזה צרות של השירים, אבל זה יש לך כל כך הרבה דברים שאתה צריך לעשות, כאילו, אם זה קהל, עריכה זה הכל, אה? עריכה זה מטורף, אחי, זה חשוב מאוד. חשוב מאוד. אני רוצה להתייעץ איתך לגבי זה. דבר עליי. יש לי סרטון שהעליתי בלי כתוביות, ואני רוצה לשגר אותו עם כתוביות, כאילו. אז יש, קודם כל... לעשות את זה? אז קודם כל, אתה יכול לעלות ליוטיוב. לא, אבל המעשה, הוא מעשה תקין, כאילו, העוקבים שלי, 10 עוקבים שיש לי, לא... אז אני אסביר, אתה רוצה לעלות אותו בלי כתוביות? אני רוצה להעלות אותו עם כתוביות, הוא כבר עלה לאינסטגרם, אני מעלה רק לאינסטגרם, זה הכי קרוב. הבנתי אותך. אני רוצה להעלות אותו עם כתוביות, אבל כמה חודשים אחרי. מה האורך קטע? 39 שניות. אוקיי. אז פשוט להעלות אותו מחדש עם כתוביות. למה לא? קודם כל כן.
כן. קודם כל, כן, מקסימום טעות האוויר להרחיב, לארכיון. אני לא יודע אם זה בגלל שהעליתי שני סרטונים אחד אחרי השני, כן. פשוט קפץ לי מ-700 צפיות ל-1400 צפיות. כי טעו היה עם כתוביות. נכון? אתה אומר זה כאילו... זה משפיע. יותר מזה, סתם שתדע מה אני עושה לאחרונה. היוטיוב עכשיו הוא מתרגם סרטונים בחינם. הנה, זה טוב לכל מי שיוצר תוכן בכל צורה, אם אנשים מקשיבים בבית, זה מדהים. איזה כיף. אמרת להביא ערך, הנה נביא ערך. כל סרטון שאתה מעלה היום ליוטיוב, הוא מתרגם אוטומטית. עכשיו, הוא לא מתרגם את זה מושלם, כמו שיש את התרגום באנגלית, אוקיי. נכון? שזה מתרגם אוטומטית, אז נהיה גם בעברית. עכשיו, זה AI ברמה מאוד גבוהה, ויוטיוב מעלים לו ים סרטונים, אז הוא לומד והוא משתפר בקצב מטורף. אז בסדר, אז מה שאתה עושה, אתה מעלה. ליוטיוב. כן. מתקן קצת הכתוביות, ואז את הכתוביות האלה, שזה טיפה תיקונים, קצת עבודה. קודם כל, לדעתי, חשוב כל סרטון שאתה מעלה, בלי קשר לתקן את הכתוביות. כן, סבבה? שזה כאילו יהיה כמו שצריך. כן. לא, לפעמים יש בעיות של זמן וזה, בסדר, זה קורה. אבל כן, לתקן. ואז את הכתוביות האלה אתה יכול להוריד וגם להדביק לסרטונים קצרים. סתם דוגמאים, זה היה סרטון של 5 דקות סטנדאפ, יכול גם לחתוך אותו ולעזר בכתוביות האלה לעריכה הזאת. אתה מבין מה אני אומר? מדהים, מדהים. אז פשוט לשים את זה בפורמט של האורך. אני עכשיו הורדתי איזו אפליקציה, נקראת Captions. אה, בטח. זה חריף, באייפון. כן, זה ממש טוב. מה, כולם משתמשים בזה? נהנה מזה. חזק מאוד. לא, כי אתה יודע, אמרתי... לא, חובה, חובה, אחי. אתה מעלה כבר סרטונים. לא שאני איזשהו זה, אני מעלה את זה רק לאינסטגרם, אתה מעלה כבר סרטונים, אז בוא, לא יודע. למה אבל רק לאינסטגרם? לא חבל? אני לא יכול. אני עכשיו התפוצצתי ביוטיוב דרך אגב. לא יכול, אחי, לא יכול לתחזק סושיאל מדיה, אני לא יכול, אחי. אין לי את הזמן הזה. לא, אני מבין אותך, אתה... אני גם ב... כן, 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 הכל טוב. בצ'יל, אחי, רק תן לי להמשיך להופיע עד גיל 50. כאילו, אני רק אומר, אותו דבר שאתה מעלה, למה אתה לא מעלה לעוד פלטפורמה? כאילו, מה, למה לא? לא יודע, אני צריך לעשות את זה, כן. תעלה, תשכח, אחי, אל תסתכל על זה אפילו, כן, כאילו נכון, חבל, נכון, חבל. נכון. עצה שלי, תעשה. יותר מזה, כבר סרטונים שיש לך, אתה יכול מהאינסטגרם, פשוט אתה יודע, יש אתרים וכאלה שאתה יכול להוריד את הסרטון. כמו שזה, תעלה את זה לטיק טוק, whatever. כן. ויותר מזה, יש לך יתרון, דרך אגב. טיק טוק מאוד מפחיד אותי. כן, זה קצת השטן, זה קצת ה... לפתוח טיק טוק מאוד מפחיד אותי. אתה גם מההייטק, מהסייבר, אתה מכיר את ה... לא, זה לא, קודם כל יש לי בעיה עם סין מאוד מאוד גדולה. יש לי בעיה קשה עם סין. בוא נדבר על זה, מעניין אותי מאוד, בוא. שמע. קודם כל אתה מפחד שיהיה... לא, עכשיו יבוא לך... תפסו אותך, כן, הסינים. יבוא לך מהתואר שלי. לא, סינים הם שחקן מאוד מאוד מלוכלך. כן, מנסים לדפוק את התרבות שלנו, בעצם. לא, הם עושים כל מה שהאמריקאים עושים, מחכים את זה ועושים על זה כסף וזה, ובמדינה שהיא מדינה לא דמוקרטית, יכול להיות שאם יש לך טיק טוק בטלפון, אני לא מגזים עכשיו במה שאני אומר, וואי, איזה קונספירציה. לא, לא, אתה צודק, זה מקליט הכל וזה. יש סיכוי שהממשל שם עוקב אחריך. נכון. ובכללי, אני חושב שהמלחמה הזאת גם כאילו הראתה לנו... מה המאזן כוחות פה? מעבר לזה שארצות הברית בבעיה כלכלית מאוד מאוד גדולה מולם, ואני אומר את זה בצער, כאילו אני למדתי סינית בתואר, ולמדתי על סין וזה, וכאילו זה הגניב אותי, רציתי לדעת את התרבות הזאת, אבל באיזשהו מקום, הם כאילו, הם לא... אמרת הסימא שלהם. לא חולקים את אותם ערכים שלנו, ואני זה, ו... אני חושב שכדי להחזיק מדינה של 1,300,000 איש, אתה חייב להיות דיקטטורה, אבל בסדר. תשמע, אנחנו מגדלים כלבים, הם אוכלים אותם, זה לא... כן, אתה יודע. זה לא אותו. לא, אחי, אני, יש לי בעיה קשה עם סין, אני מקווה ש... אני הייתי שמח, כאילו, עם טיק טוק זה, לא יודע, יקרה לזה איזה משהו. הלוואי, אחי. הטיק טוק, אני באמת שמתי לב בתקופה הזאת, כמה הם פרו-פלסטין וכו וכו, כמה הם תופסים צעד לכאורה. אני רוצה לדבר על זה, כי זה משהו שפשוט, זה היה חלק גדול מהתואר שלי, וזה מצחיק אותי, כאילו. כן. דברים, כן, ההסברה שלנו גרועה, ההסברה שלנו לא טובה, וזה, ויוסף חדד, לא השקעתם בזה, לא פה, לא שם. בסוף, אחי, הסברה זה עניין של מספרים. נכון. יש בעולם 2 מיליארד, אם אני לא טועה, מוסלמים. כן. יש 20 מיליון יהודים. אנחנו לא ננצח בשום נכון, מדיה. נכון. ועדיין דרך אגב... מה אתם רוצים, כאילו, מה... ועדיין דרך אגב, סתם דוגמה, אני מסתכל לשמחתי, זה לא בהכרח כאילו באמת נכון, כאילו להגיד, אנחנו 20 מיליון, כאילו מה הכוונה?
עקרונית את צודק, אבל לשמחתי, נגיד במקרה, הקשבתי קצת לג'ו רוגן וזה, ורואים כמה הם מבינים הכי את מה שהולך פחות או יותר, ובוא נגיד, אני מבין טוב מאוד באיזה צד הם, כאילו הם מבינים מי נגד מי ומה הדיבור, סבבה? אז זה טוב שיש עוד בעולם, אתה יודע, עוד אנשים שהם לצידנו, אז אנחנו לא לבד, אבל אתה צודק, עדיין, זה לא מאזן הכי בשום קנה מידה. בקרב הזה אנחנו נפסיד, הבעיה היא שיכול להיות שעל הערכים אנחנו יכולים לנצח, כאילו. מה הכוונה למשל? מה שמחזיק את השותפות הזאת בין ארצות הברית לישראל, זה שתי מדינות שמאמינות באותם ערכים בסופו של דבר, אוקיי? אני לא אומר לך שאין התנגשויות, יש התנגשויות מטורפות, אבל ברגע שאנחנו לא, כאילו, נעשה מהלכים שהם לא יהיו דמוקרטיים וזה, אז אנחנו בעצם נהרע את היחסים שלנו עם ארצות הברית, ואז זה באמת יהיה מסוכן. עכשיו, מה שבאמת מסוכן, זה שאני פשוט למדתי עם האנשים האלה, זה שעוד 30-40 שנה, כן. יישב בן אדם בבית הלבן, ששאב את הידע ההיסטורי שלו מהטיק טוק. אוי. ואז אנחנו נהיה בבעיה. כאילו, אתה אומר תרבות שלמה שהם מושפעים מהטיקטוק. כן, ורואים כמה זה משפיע. זה הדבר הכי מפחיד שיש, ועל זה, כאילו, לשם אנחנו צריכים... מה, רציתי את זה? לא, הכל טוב, אחי. וליום הזה אנחנו צריכים להתכונן, כאילו. זה מה שאותי מפחיד. שפשוט יישב מישהו בבית הלבן, שהקבלת החלטות שלו והידע שהוא צבר ואיך שהאישיות שלו התעצבה דרך סרטונים בטיק טוק או באינסטגרם ומוטבר, ומשם הוא גם שואב את המידע המאימן שלו. והמזל שלנו שג'ו ביידן הוא בן 80, כי הוא... לא, באמת. ג'ו ביידן, אחי, תשמע, הוא קצת Weekend at Bernie's. כן, לא יודע, כן, כן, זה לא... גם לא פאנט שלי, לא זוכר איפה ראיתי את זה, אבל כאילו ששמעתי מישהו אמר את זה, תקשיבו, קרא אותי, נראה לי, מה איפשהו באנגלית, כאילו, אמרו שאחי, זה לא ממש. כן, כן. מי שלא מכיר, זה סרט כזה של בן אדם מת, שכל הסופה שולחים איתו, כאילו, אחי, כן. הבן אדם גמור, הבן כן, אדם כן. גמור. כן, כן, הוא גמור. דרך אגב, אתה יודע מה אני אוהב בטראמפ? עזוב כפוליטיקאי, מבחינתי אחי הוא אחד הקומיקאים הגדולים. הוא הכי מצחיק בעולם. הוא מצחיק, אחו שרמו את התשמע, הוא פסיכופת. מצחיק ברמה. הוא בא לכל נאום, הוא בא עם פאנצ'ים, אחי. תשמע, הוא גאון, ואני לא יודע אם אתה מכיר את שיין גיליס, שמחכה אותו שהוא אומר, בו בקאר, אל בגדאדי, וזה מחכה אותו כאילו. שיין גיליס אני מכיר, כן. מראים את אובמה כאילו, הוא מדבר על זה שהורידו את בן לאדן, ומראים אותו שמדבר על זה את חייל. שזה כאילו בן לאדן מדבר מאוד מסודר, מאוד זה, ואז הוא כזה פשוט, אחי, פשוט. מת כמו כלב, כן, זה הכי מצחיק. אין מצחיק כזה. אתה מזכיר לי, דרך אגב, כשאמרתי שנזכרתי בזה שקשבתי לג'ו רוגן, לאיזה פרק, אני לא זוכר עם מי, אבל ששמו, שומעים, עם טוני אינצ'קליף, אתה שמעת עליו? שמעתי את השם, לא יודע. זה קומיקאי שיש לו פודקאסט מדהים, נקרא קיל טוני, דיברתי על זה 1,000 פעם בפודקאסט, מומלץ בחום, אחי, ממש מומלץ, פודקאסט מטורף. מה שאני בא להגיד, הם הקשיבו לאיזה סרטון, של מי שהיא מלאה, כאילו שדיברה על כמה, אתה יודע, על בדי פוזיטיביטי וזה וזה וזה, ואז פתאום כזה בום קאט, אתה שומע מישהי, היא מתה. ככה הכי רע. כן, כן. ואז איזה מישהו גם... מה? כאילו הם הקשיבו, יש איזה סרטון, אני חושב שהבנתי שהוא מאוד ויראלי. אוקיי. שאני אגיד לך מה. מתה בלייב? אני אסביר. לא, אני אסביר. באמריקה, אני לא חלילה בא לבייש אנשים על הגוף שלהם או זה, אבל חשוב מאוד לשים עובדה, אתה יודע, מה בריא ומה לא בריא. אני לצורך הדוגמה הייתי ילד שמן, okay. ורזיתי, גם כי זה פגע לי בביטחון, וגם אחי כי זה לא בריא. ואני לא חלילה שופט את מי שלא, זה קשה, זה לא פשוט, הכל בסדר. Okay. מה שאני אומר, באמריקה זה הגיע למצב של ממש מעודדים את התופעה, כאילו להגיד, וואו, איזה מדהים זה, איזה יפה זה, איזה זה. וכאילו, אז הם הראו... She's so courageous, כן. בדיוק. אז יש איזה 3-4 מקרים שונים של אנשים של כאילו פודקאסט שממש מעודדים את זה, ואז כאילו קאט, הוא מת. כאילו, וזה אמיתי. כאילו, פשוט מישהי אומרת. כי עודדו אותם להיות שמנים. כן, לא רואים אותם מתים. פשוט הם באמת מתו. הבנתי, כן. קאט כאילו של קטע מהפודקאסט, ואז מישהי אומרת, She's dead.
כאילו ככה. וואו. משהו רע, אחי, אבל איך שערכו את זה וזה, עשו את זה מאוד מצחיק. כאילו זה הומור מאוד שחור. הבנתי. זה הומור... הבנתי, זה מצחיק. הבנת מה אני אומר. זה מאוד מצחיק. זה מאוד... זה מאוד מאוד מצחיק. זה מה אני אוהב בקומיקאים, אתה יודע. כן, קומיקאים, אתה מספר להם משהו, זה מאוד מצחיק. לא, תשמע, לא, זה מאוד מצחיק, אני פשוט... אתה צודק, לא, לא. זה מזעזע, עכשיו שאני מבין מה אתה אומר, זה מזעזע אותי כמה אמריקאים טיפשים, כאילו. כן. אתה מבין שהיא מתה בגלל שאמרו לה זה טוב להיות שמנה? כן. זה ענק, וואו. זה ממש ככה. דרך אגב, משהו שנתקלתי בו גם בארץ, שרון נשר, בן בן ברוך, הרח אותו עוד פעם לאחרונה, וגם הוא דיבר, שמעת על גברת שווארמה? לא. אז גברת שווארמה... שמעתי את הפודקאסט הראשון, אבל עם רון נשר, אני לא יודע למה, אבל אדם הזה מעניין אותי בצורה בלתי רגילה. הוא... כן, אחי, אז הוא תופע בפני עצמו. אני יודע, הוא שנוי במחלוקת, אבל הוא מעניין אותי. לא, הוא מעניין, הוא מעניין. הוא מטורף. הוא תופע בפני עצמו. עכשיו, מה שאני בא להגיד, ש... אז הוא דיבר על יש אחת שהיא גברת שווארמה, ככה היא נקראת. היא מאוד חזקה עכשיו בטיק טוק. הנה, זה מתחבר למה שאמרת. ומה שהיא עושה, היא מאוד מלאה. בסדר? סך הכל בחורה יפה מאוד, הכל טוב, הכל זה, אבל כאילו, ממש, בצורה לא בריאה, אחי. וכאילו מה שהיא עושה, שזה מה שמביא לעוקבים וזה, היא הולכת ואוכלת שווארמות. וכאילו, אתה רואה בתגובות כמה רק מעודדים אותה להמשיך. ורול נשר, הוא לא חלילה בייש אותה, או משהו, רק אמר, לא זוכר שמות וזה, אבל באמת איזה מישהו שעשה משהו דומה, והיום הוא מת. בדרך אגב, סתם דוגמה יש לך את לוקאט, שהיה עושה ביקורות על מסעדות, והוא הפסיק, כי זה כבר, אחי, הוא כבר לא יכול, ברמה הבריאותית, הוא מבין את זה, הוא אמר. לוקאט שכן, הוא גם נעלב הרבה, והיה איתו גם... לא, אבל מה שכל מה שאני בא להגיד עליו, אני לא בא לבקר אותו ולא כלום, כל מה שאני אומר, משהו עובדתי, לוקאט שהיה עושה בעצמו ביקורות של מסעדות, והוא הפסיק, והוא דיבר על זה בעצמו, כי הוא יודע שזה לא בריא. שהוא יודע שזה לא בריא. אז זה מה שאני אומר, הגברת שווארמה הזאת, אני לא יודע הכי כאילו איפה היא, אם היא על הספקטרום, לא על הספקטרום, מה האינטליגנציה שלה, לא יודע, אבל זה נראה שיש עילה כזאת של סביבה של, כן, כן, תמשיכי לאכול עוד שווארמה, אתה מבין? שמי, זה... כאילו בתגובות, והיא מבסוטה על זה וזה. שמע, זה מזין את עצמו, למה? זה נוראי, אחי. מסביר לך למה. כי היא מקבלת דופמין נורא חזק מהאירוע הזה של, נכון. של העוקבים בטיקטוק. ואז, אתה יודע, זה גלגל שאין לו סוף, כאילו, אז היא מקבלת דופמין מהסרטונים שהיא מעלה שהיא אוכלת שווארמה, אז היא אומרת, אני אוכל עוד שווארמה, אני צריכה עוד דופמין, כאילו, זה מתכון לאסון. גם השווארמה עצמה, דרך אגב, זה דופמין. כן, שווארמה זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. היא מתפנקת בדופמין, אה? בעולם. כפר על הדופמין, למה לא? אז היא, כאילו, ברור לי שזה מתכון לאסון. רק שהיא לא עושה סקס ככה לסיום, שזה עוד דופמין. איזה הזרקה של הירואין. לא, זה מנת יתר. איזה הירואין. לא, אבל אחי, תאר לך, באמת, באמת, יש, אמריקה באמת, כמו שאמרת, הם מטומטמים, אצלם הכל קיצוני. כל קיצוני. כל קיצוני, כי מה שאתה אומר על סין, שם הם עובדים שעות נוספות באמריקה, הטיק טוק והזה. ושם אחי, אתה יודע שמנסים לקדם שם פדופיליה, אני לא צוחק. הם כאילו אשכרה נותנים לזה שם, זה נקרא מאפ בקיצור. מי מנסה לקדם? בטיק טוק? יש, לא, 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 לא. יש אשכרה ארגונים באמריקה שמנסים לקדם את זה שזה יהיה חוקי. שזה יהיה חוקי. והם קוראים לזה, הם לא קוראים לזה פדופילי, הם קוראים לזה MAP, שזה Minor Attracted Person. כאילו זה הגדרה שהם נותנים לפדופיל, איזה ארגון כזה, שמנסה לקדם את זה כדבר חוקי. וואו. אז היה, אחי, אז היה, דברים עזועים. אז אתה מבין עוד רגע, וגם, דרך אגב, נגיד, אתה רואה את זה, גם בארץ וגם בחול וזה, שמאוד מקדמים, סתם דוגמה, קנאביס. סבבה שמה שעשו מהסם הזה עד לא מזמן, הגזימו. מצד שני, פתאום עושים את זה כאילו זה דבר, אתה מבין מה אני אומר? שזה רפואי פתאום. כן, פתאום זה רפואי, פתאום זה טוב. בסוף, יש תמיד מישהו שמרוויח כסף איפשהו. לא, עוד פעם, אני בעד דרך אגב. לא קונספירטור, אבל בסוף דבר כאילו... חד משמעית, גם המלחמה. זה טוב למישהו כלכלית, זה טוב למישהו ברמה הפדרלית, שיעברו חוקים שזה בריא. בטח. כאילו, אין מה לעשות. חברות תרופות חוגגות הכי בארצות הברית, כאילו, על הדברים האלה. תשמע, אני בתור בן אדם שלעיתים רחוקות צורך צמחי מרפא, לא חשוב עכשיו פרטים. לא חשוב שמות. כן, זה לא... זה לא משהו שהייתי ממליץ לאף אחד קודם כל, במיוחד אם הוא בחיים לא ניסה, גם אני אומר, אל תנסה. מה אתה מנסה לתקן עם זה?
מה אתה מנסה לתקן? אין מה לתקן עם זה, לדעתי. אוקיי. לדעתי זה לא מתקן, אם כבר. אז למה, כאילו, מה... זה סתם כמו אלכוהול, כאילו ככה אני רואה את זה. זה הנאה, כאילו. הנאה, אחי, זה סמים, אבל להכיר בזה שזה סמים, אני לדעתי, נותנים לזה יותר מדי ולידציה, יותר מדי קבלה של הדבר הזה בקטע מוגזם. שמע, אם יש משהו שלמדתי על סמים, זה שסמים צריך לעשות שאתה שמח. חד משמעית. לא שאתה עצוב. חד משמעית. אם אתה עושה סמים שאתה עצוב, אתה בבעיה. נכון. זה... האמת, אבל בתחילת המלחמה, אני הייתי במצב לא טוב, אחי, שתיתי ים ו... זה עזר לך? כאילו להתמודד, זה היה... מה זה עזר? ברחתי מהמציאות. השבוע הראשון ברחתי מהמציאות. אחי, לא חייתי, לא הייתי... הייתי, כמו שאמרת, במצב לא טוב. הבנתי. אבל זה לא קורה לי ב... דווקא אצלי זה עובד הפוך. דווקא שאני במצב טוב, אני לא רוצה את זה, כי אני לא צריך את זה. אתה מבין? עזוב שאני לא צריך את זה בחיים, אבל כאילו הייתי גם בודד וגם במצב חרה וגם קצת כזה, אחי, אני לא יכול להשוות עצמי לבן אדם שחווה דברים כמו שאתה חווית, אבל הייתי במגע וגם הרגשתי איזושהי פוסט טראומה. אחי, מגע זה לא... לא, אבל עדיין. נכון, סתם דוגמה, שבוע הראשון, אני בטוח שהרגשת משהו דומה, סוג של תחושה של חוסר אונים. אתה מבין מה אני אומר? רציתי למות, אחי. אחי, כן, כן, קשה להסביר את זה. הרגשתי שאני כאילו, לא יודע. אני גם, אני אומר לך... מה עשו לנו? לא יודע, היה לי תחושה כזאת, מה עשו לנו כאילו? איך זה קרה לנו? לא יודע, הרגשתי שאני, וואו. אחי שהגיע אותי? מה יהיה כאילו? אחי שהגיע אותי, אחי, שעברתי הכשרה באמת מטורפת בצבא, וכאילו, איך אני בבית? מה, אני בכלל פחדתי שיבואו לי מחבלים לבית. קחו אותי, תנו לי נשק, עזבו, מה אני עושה פה? אחי, אני שבוע באמת. רציתי לברוח מהמציאות. אני יכול להגיד לך שכל עם ישראל בתחושה הזאת. זה היה מטורף, אחי. כל עם ישראל מרגיש שכרגע יש סיכוי שיפרצו לו לבית. ולא מאשרים לי נשק דרך אגב, עד עכשיו. לא יודע למה. הגשת כאילו תפסים? כאילו יש לי על פניו, יש לי את כל מה שצריך, והגשתי הכל ומה שצריך, ולא יודע, גם לא חוזרים אליי. איך תחפש? תשמע, אני גם רציתי לעשות זה, ואז אמרתי לעצמי, כאילו, עזוב. בסדר. כן, לא יודע. בסדר, אחי, זה לא לכל אחד קודם כל. לא. זה לא לכל... במיוחד עם הדברים שחווית, ואחי, אני אפילו לא יכול להבין חלק. יש תחושה כאילו של אובר להיזהר, ואז אני אובר להיזהר, ואני בטעות זה, אתה יודע, עדיף. אני מעדיף שלא, כאילו. כן, כן, אני מבין מה שאתה אומר. אני מבין. אחי, אני גם הולך כאילו, אני הרבה יותר חשדן עכשיו כלפי אנשים. בטח. זה עשה לי את זה, כאילו, הצריכה של החדשות, אני מרגיש ש... מחדשות בכלל. שכל שנייה יכול לקרות איזה משהו, ואני הולך, אני חשדן, כאילו. כן. אבל בסדר, יהיה בסדר, אנחנו אופטימיים, אנחנו נצא מזה. לא, לא, אבל באמת, אחי, אני אגיד לך את האמת, אני שלשום הייתי בשדרות רוטשילד בתל אביב, ראיתי את ה... יש את הכיתת כוננות של המשטרה. שהם עושים שם סיורים כזה בסבבה שלהם, הולכים ברגע, אחי, מצוידים, יעני נינג'ות, אחד-אחד, קרמי, M16, בלגנים, מסכות. הביטחון עכשיו הולך להתפנק. זה נתן, ואני רציתי גם את זה דרך אגב לעשות, גם זה לא נתנו לי לעשות. מה מעציב אותי כאילו, שלפני הדבר הזה כאילו, אנשים התייחסו לשוטרים גרוע, והשוטרים שלנו עמדו בצמתים לא אפשריים עם כל ההפגנות שהיה פה. כן. ועכשיו הם פשוט, לא יודע, כל מי שהולך על מדים מבחינתי הוא גיבור, כאילו, ברמה, לא יודע, צריך להלל אותו, לא יודע, אני לא יודע איך להגיד את זה, אני פשוט מרגיש יראת כבוד, אני מרגיש שאנשים נהיו יותר נחמדים אחד לשני, מרגיש שפשוט לי זה גרם להבין מה הדברים שבאמת חשובים בחיים, כאילו, לא יודע, שם אותי פרספקטיבה. כן, פתאום הפרספקטיבה אחרת לגמרי. התעסקתי בשטויות, כאילו. ממש. לא יודע, באמת התעסקתי. אחי, לא הרחנו כלום, עזוב לא, אותך. באמת, באמת התעסקתי בשטויות, וכל עוד המשפחה שלך בסדר, ואתה בסדר, ויש לכם אוכל על השולחן, זה עולם ומלואו. וגם, אתה יודע, גם היום אנחנו במצב כל כך קשה, שגם אני מכיר אנשים שאנשים מהמשפחה שלהם נרצחו, אז כאילו... באמת זה קשה להגיד, אבל בוא נגיד מה שנשאר, אתה יודע, סתם דוגמה, חלילה, נרצח בן אדם. אני לא יכול לשפוט, מי אני? מי אני? מה אני? אבל אני שמעתי על סיפורים של אנשים, אתה יודע, שאומרים, פשוט בחרו בחיים, כאילו. כאילו, מה אפשר לעשות, אחי? מה אפשר לעשות? זה הדרך, אחי, ווואלה, אני באמת...
מאחל לאנשים שחוו את הדברים האלה רק טוב, באמת. יש לנו עם מדהים, וצריך להפסיק לראות חדשות. זהו, רגע, דרך אגב, בחדשות, אתה לא מרגיש שמנסים קצת לפלג וזה? לא, לא, ברור, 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 אני עכשיו בגלל זה אני... זה מטורף, אחי. אני שונא את זה, אני שונא... לא נמאס להם. אני מתאהב את כל הערוצים וזה, אני באמת... לא נמאס להם. לא נמאס להם. תשמע, אני, דרך אגב, יותר מזה, אתה יודע מה גיליתי? שאתה יודע, יש לך לצורך הדוגמה איזה קצה מסוים ערוץ 14, אתמול הייתי בפלורנטין, קפצתי לאיזה קיוסק, המוכר היה שם ערבי, והוא שמע חדשות בערבית. עכשיו לא הבנתי שהמילה, רק מה שמעתי כזה, בנימין נתניהו, משהו כזה, אתה יודע, כזה זה, והוא דיבר איתי על זה, הוא דיבר איתי וזה, הוא אומר לי, שמעת, תבין מה מזינים להם, אני לא יודע לאיזה תחנה הוא הקשיב, אם הוא הקשיב לאלג'זירה, הוא לא יודע למה הוא הקשיב. אוקיי. Okay. סתם שתבין כמה מנסים לסחצח אותנו מבפנים, סבבה? Okay. נסה להסביר לך. שלהם אומרים שבנימין נתניהו אחראי על 1,200 מהרציחות אצלנו באותו יום. זה מה שאומרים להם. ממציאים עובדות. לא יודע אם ממציאים, לא ממציאים, אני לא מאשים את ביבי בכלום ואני לא יודע כלום. קודם כל אני אומר לך מה שקרה בשביל העשירי, אני הייתי בצבא. לא הגיוני אחי. שקרה מה שקרה בלי איזושהי עזרה מהצד שלנו. אני אומר לך בוודאות, לדעתי. אתה אומר את זה? אני בטוח בזה. אני לא מאשים את ביבי. לא יודע, לא מבין שיחקרו מה שצריך לחקור. לא, לא, אחי, זה קונספירציות טורפות. אחי, רגע, עזוב, יש לי שאלה אליך. לא, לא, אחי. יש לי שאלה אליך. קשה לי לשמוע את זה. לא, הכל טוב. יכול להיות שאתה צודק, אבל קשה לי. אם זה נכון, קשה לשמוע את זה. הכל טוב, אני מקבל את מה שאתה אומר. אני שואל, אתה היית בצבא בתפקיד, אחי, זה, מה שקרה? ברמה, איך להסביר לך, ברמה הפיקודית, ברמה שלא היה שש שעות צבא, כל מיני זה. הלך הגיוני? אני מאמין בדבר כזה. אם אתה רוצה להאמין ברעיון מסוים, אוקיי? ואתה מאמין בו בכל ליבך, והוא מעבר אותך, דבר כזה יכול לקרות. תוסיף לזה מדינה שסועה, הפגנות באיילון, טייסים שמפסיקים להתנדב לצבא, מהפכה משפטית, whatever. כן, אחי, זה כתובת הייתה על הקיר. יותר מזה, כל מה שאני בא להגיד, אחי, אני אומר לך, מה אמרו לו, שים לב שאני לא, אני, אחי, באמת, אני לא יודע מה קרה. אני לא מבין. אני חושב שלדעתי, עם קצת מה שהייתי בצבא, מה שקרה שם זה היה כישלון נכון, קולוסלי, כאילו, הסתדרו להם הכוכבים. לא, אבל זה לא... בואו לא נהיה תמימים, אבל עזוב, אני לא אכנס לזה. סבבה. מה שכן... יכול להיות, אני פשוט לא מבין באיזה... מי מרוויח ממה שאתה אומר. או, כל מה שאני בא... מי מרוויח מזה? כל מה שאני בא להגיד, שאני ואותו בחור ערבי דווקא היינו באותו ראש, אחי. היינו באותו ראש ודיברנו, שלא משנה, הוא יש לו את הדעות שלו, אני יש לי את הדעות שלי. מי מהצד שלנו מרוויח ממה שקרה? לא יודע אם מישהו מהצד שלנו מרוויח, לא מבין בזה, אחי. לא נכנס לזה גם. אני מבין אותך. לא נכנס לקונספירציות. כל מה שאני אומר שזה בחדשות, וזה גם אם זה בערבית מנסים לשסע אותם בנו, ובעברית מנסים לשסע אותנו בהם, וגם בתוכנו מנסים לשסע, רק מנסים לשסע. במקום שאני לדעתי, אני לא מדבר על החמאס, החמאס גם הוא הסכים וגם אני חושב, וכולנו מסכימים שהם מפלצות אחי וצריך להשמיד אותם, אני לא... אין שלא יהיה לך פה לשנייה אחי איזשהו ספק. כל מה שאני בא להגיד אחי, שמהדבר הזה מנסים לסכסך בינינו, שזה הכי נוראי, שהאחים שלנו שם בפנים הכי מקריבים את החיים שלהם, ובאמת. הם התחילו לאבד רייטינג, כי הם ראו שהמלחמה לא מתקדמת לשום מקום, או שזה לא ייקח כל כך מהר, והם אין להם כותרות. אז הם נהיים יותר קיצוניים. ואז הם צריכים להחזור לפוליטיקה. ואני כאילו שמח שאנשים סוף סוף הבינו שזה... אין ספק שהכי חדשות זה דרק. עזוב, אבל... אבל אני רואה כמה בחדשות יש לך נרטיב, אחי, שזה מטורף. לא, כאילו... הם גם אומרים לך in your face, כאילו, הערוץ הזה תומך בדבר הזה, והערוץ הזה תומך בדבר הזה, כאילו זה... אבל אחי, תבין באיזה קיצוניות, שבערבית, בלי להתבייש, אני לא יודע אם הוא יקשיב לאיזה אל-ג'זיר או משהו, אני לא יודע למה הוא יקשיב. יכול להיות שהוא יקשיב אבל לאל-ג'זיר. אבל אשכרה כאילו אומרים להם, כאילו בשחור, כאילו אומרים להם ישר, זה ביבי, זה... ואצלנו, מצד שני, אתה יודע, כאילו... ומנסים ממש, אני רואה שמנסים להבהיר איזה משהו. אני רואה את זה הכי שחור על גבי לבן. יש פה ערוץ אחי שמנסה להפיל ממשלה כבר, לא יודע כמה זמן. עזוב אבל את הממשלה, אני לדעתי אחי, באמת אני אומר לך, אנחנו צריכים להבין
לא משנה אם זה ערבי, יהודי, אם זה זה, אם זה אנשים שבסופו של דבר רוצים לחיות פה, בסדר? כמו שצריך, זה לצד זה. צריך להבין, כולל חרדים, כולל מי שמנסים לסכסך אותנו איתם, צריך להבין שאנחנו פה צריכים להיות ביחד, לא משנה, סבבה שיש לנו דעות שונות. סבבה ש... לא יודע מה, החרדי עדיף קצת יותר קצבאות, או ההוא... לא משנה, כל אחד והעדפות שלו. אבל... אבל זה, זה הבעיה, אחי. אז מה אם סתם דוגמה אני זורק, אתה שמאל שממש רוצה עכשיו שלום וזה, סתם אני זורק, ואני לא להשמיד, ופה, זה לא משנה, בסופו של דבר, הנה, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, והכל בסדר, כאילו צריך להבין, אחי, שזה זה חשוב. בינינו לבין עצמנו, אני מקווה שאנשים יתפכחו, אני יודע שאני התפכחתי. חשוב מאוד להתפכח, בטח. אני לא יודע, חרדים וערבים, אני לא יודע מה קורה במגזרים האלה. כאילו, אתה אומר, הם מאוד סגורים, ברובם. הם מאוד סגורים, ניזונים מ... לא יודע, מחדשות אחרות וזה. אני זה הבעיה, כל החדשות האלה, זה מה שאני אומר. אני לא יודע. כל החדשות, אחי. לא, כאילו, אני אומר, הם... אני מבין אבל מה שאתה אומר. זה מגזרים ש... כאילו, איך אני יכול לדעת עכשיו אם בכפרים מבינים שהם רוצים לחיות בישראל ולקבל את זה שהם דיון? אני איתך יותר מזה, אחי. אני תמיד אמרתי שאתה יודע, ברגע שמסיימים שם, אני לדעתי צריך לנקות הכל, וזה לא אכפת לי... אבל עזוב, זה... שמה? מה אני מבין? אני כאילו אומר לך שאני מתעסק בדיון הזה בתוך המוח של עצמי כבר הרבה זמן, וזה, יש דברים שמפריעים לי מהותית, אני עם חרדים, שזה לא ייפטר לעולם, כאילו. זה לא ייפטר לעולם, אני לא... רגע, אבל יש לי שאלה, שהיא מאוד חשובה לי. מבין אותך, סבבה? השאלה, אם זה ברמה של אתה חושב שממש סוג של אויב שלנו, כאילו, ואם כן... לא. כאילו, כשאני אומר אויב, כמובן לא משווה לחמאס, אבל... אני פשוט חושב שזה לא יכול, אתה אומר, לחיות ביחד. איך אני אחיה ביחד עם מגזר שאני הולך לעבוד, אני משלם מיסים, אוקיי? כי כדי שהמדינה הזאת תוכל להתקיים, ואני אחיה ביחד עם מגזר שלא הולך לצבא, לא משלם מיסים, וגם לא מחנך את הילדים שלו ואת הדורות הבאים, כדי שתהיה לו עבודה איכותית בעתיד, ושהוא יוכל לפרנס את עצמו בכבוד. אז אני... זה קצת בעיית, זה הדבר היחידי שמפריע לי. אבל אתה מבין שזה הנרטיב שמכניסים לך בחדשות, שזה לא באמת אומר שכל החרדים הם כאלו. לא, אני לא מכליל את החרדים. אני גם מבין, אחי, אני לא מנסה להוציא אותך רע או משהו, אני מבין את מה שאתה אומר. אין בעיה, יש, עבדו איתי חרדים, בהייטק הכל טוב, וגם עבדו איתי חרדים במגזר הציבורי, על הכיפק, עבדו איתי אנשים שלהם. בסופו של דבר, אתה צריך... שתהיה פה תורה לצד עבודה, אני הייתי רוצה שתהיה פה תורה לצד עבודה, אם אתה אומר לי, יכול להיות שאני מדבר מבורות, ואתה אומר לי, תשמע, החרדים הם אחוז קטן, הם לא באמת משפיעים על התלג, והם לא עוזרים כאילו זה, אז יכול להיות שאני טועה, ואני... לא, בלי קשר, אני ממש מאמין בקפיטליזם מוחלט, יש פה יותר מדי סוציאליזם בקטע מוגזם, אחי. אבל כאילו, אני לא... תחשוב שאני ואתה נבנה חברה ביחד, אוקיי? ואתה לא תשקיע את אותו, לא יודע, מאמץ שכאילו... אני מבין מה שאתה אומר. זה עניין של סולידריות. בלי קשר, אחי, מה שאמרת, גם אם זה ערבים, חרדים ולא... אני רוצה שהם ילמדו, אני רוצה שהם... ברור. אני אגיד לך יותר מזה, אני רוצה שלמדינה הזאת יהיה צביון יהודי, אני רוצה שהילדים שלי יעשו סדר כהלכה ויחגגו ויהיה להם משפחה ומלכו לבית כנסת ביום כיפור. אני רוצה את זה. אבל אני גם רוצה שיהיה איזשהו שוויון. אני לדעתי, ואני בטוח שאנחנו מסכימים בזה, אני מסכים, אני מבין אותך הכי לגמרי. מה שאני אומר, עוד פעם, אתה מבין אבל שאתה מדבר פה על דעות. הבעיה שמשסעים בנו כל כך הרבה, שכשאתה רואה שהדעות הן שונות, אתה כבר, זה לא אומר עליך ספציפית. נכון, נכון, נכון. אבל מקרים שאתה כבר שונא את החרדים. נכון, נכון. שונא את הערבים. נכון, מסכים איתך. זה מה שמנסים לגרום לנו. מסכים איתך לגמרי. ופה הבעיה, אחי. זה עובד, כן, זה בעיה. וזה עובד חזק, אתה יודע, גם אם אתה לא שונא וגם... אבל זה מחלחל. כל הסושל מדיה וכל תקשורת עובדת על, על הרעיון, לא יודע, על התדרים האלה, הפסיכולוגים האלה של שנאה וריבים וחילות ווואטאבר כדי לייצר הייפ. זה העולם, כאילו, אתה צריך להיות בעניין קצת יותר חכם מזה. וכאילו, להבין שזה המשחק ולדעת לצרוך מה שאתה צורך בצורה אובייקטיבית, כאילו. דרך אגב, ראית פייט קלאב? כן. מה, איזה סרט מדהים, אחי. סרט מדהים. איזה סרט. אני ממש אהבתי גם את הסוף. אני לא אכנס לעומק. סוף שבר אותי. מה, למה?
כאילו זה הביא לי בומבה לפנים, הסוף. לדעתי זה סוף טוב. זה מה שעזוי, אתה מבין כמה זה? לא עניין של טוב או רע, כאילו לא... I didn't see it coming, זה מה שאני אומר. אה. לא ראיתי זה בנק. מעניין. שראיתי את זה בפעם הראשונה, כן? ראיתי את זה איזה 4-5 פעמים, כן? כן, כן, זה סרט של לראות אותו כמה פעמים. אני מדבר על זה שראיתי את זה בפעם הראשונה, לא ראיתי את זה בנק. דרך אגב, אתה יודע, יש שם את הקטע שבא איזה בן אדם כזה מאפיונר, שהם כאילו באיזה מחסן, עושים שם את הפייט קלאב, את המכות. אוקיי. ובא שם איזה מאפיונר, ואומר לו, בונה, זה המחסן שלי, מה אתם עושים פה? ואז כאילו מפוצץ אותו מכות, נכון? והוא כאילו... אז דרך אגב, לקחתי מזה מאוד השראה. אני בצבא, אתה יודע, בצבא יש כל מיני זובורים, בובורים, איך שלא קוראים לחרה הזה. כאילו, הרביצו לי, כן, אני צעיר. צעירות וזה. לא, אצלנו זה לא היה... אז כן. ככה זה היה לפחות אצלי במגב. יש לי תכלס קטע אחד החזקים שלי על זה, שאני מקצין את זה וזה. אני לא ממש אספ... הרביצו? כן, כן, בטח. לא, אני מכיר כל מיני שטויות, אני להרביץ. לא, לא, אז ממש היו מרביצים, ולקחתי מזה השראה של כאילו, ראית איך הוא כאילו פיצץ אותו מכות, הוא יורק דם, לא הגעתי למצב שירקתי דם, אבל הם היו הכי נותנים פצצות וזה, והוא כאילו, אתה יודע, איך להסביך, אתה מבין מה אני אומר? שהוא היה כזה... אמר לו, בבקשה, תיתן לי וזה. אז אני כאילו, זה נתן לי איזה השראה, שאני, אם היו מרביצים לי, הייתי אומר להם, לא כואב. כאילו, ככה הייתי שובר אותם. במקום עכשיו להחזיר, ועכשיו הולכתי להילחם בוותיקים, וכל אחר הזה. כן. שזה מה... אז יש לי איזה פאנץ' הוא ב... כאילו, באמת שלו, הוא מאוד מראה כמה אני נגד הדבר הנוראי הזה. כאילו, אתה יודע... כי בן אדם צעיר להרביץ, אבל יש לי כאילו קטע מאוד מצחיק על זה. טוב, שהוא... אני נראה. אבל כאילו, במקור... עוד פעם, מה שקרה, זה הרבה בהשראת פייט קלאב. בכללי, לדעתי, בסרט הזה יש, וואו, זה כאילו סרט שאפשר לקחת ממנו הרבה השראה לחיים, מדהים. כאילו יש בו משהו עמוק, אחי. סרט מדהים. משהו סרט כאילו מדהים. אמירה על החברה. זה סרט מדהים. יש שם, אחי, מטורף, כן. מטורף. אז אני אגיד לך מה, אני, ומה יפה נגיד בפייט קלאב? דרך אגב, אני לא מעודד לטרור או משהו, לא, כי הם לקחו את זה מאוד רחוק שם, מה שהיה שם. אבל מה שאני בא להגיד, מה יש שם בפייט קלאב? שהם התאגדו כאזרחים. אתה מבין? הם היו פייט קלאב, whatever. אני לא אומר להיות פייט קלאב, ואני לא אומר לעשות מה שהם עשו. אני אומר שחשוב שנתאגד, ואתה ראית, יש שם אנשים לא קשורים, כל אחד מחיים אחרים לגמרי. וזה משהו שאנחנו צריכים. שיהיה לנו כן, את הכוח נכון, שלנו נכון, כאזרחים, נכון. אחי. וגם עם החרדי שלצידי, אני לא מסכים על הקצבה המוגזמת שהוא מקבל לצורך הדוגמה, או לא משנה מה, בוא תהיה איתי, ואם הוא לא איתי, אז סבבה. אז אני מבין שהוא ממש נגדי, שהוא באיזה צד שהוא לא איתי. אתה מבין? שאלה שוב פעם. קודם כל, לבוא בקטע של בוא תהיה איתי. איך אנחנו, אני איתך, בוא. איך אנחנו גורמי, איך אנחנו נותנים לחרדים את החופש ללמוד ולשמור על שילמדו אחרי, אבל... בזמן שאנחנו לא פוגעים להם באמונה, ובזמן שהם לא, כאילו, לא מבטלים לגמרי את האמונות שלנו ועוזרים לנו, אחי, כאילו, עזוב. עוזרים לעצמם ולנו. כל אחד והדעות שלו, ואני, אבל, האמת, אני אפילו, לדעתי, הרבה יותר קיצוני ממך, אני מאמין בקפיטליזם גמור, אחי. זה לא עניין של קיצון או לא, זה עניין של, יש פה התנגשות של ערכים בין יהודית ודמוקרטית, שהיא התנגשות ש... זה כבר טעות, באיך שהמדינה מתנהלת, לדעתי. כאילו, זה התנגשות מטורפת. לדעתי, המדינה, כגוף מדיני, לא צריך להיות לה שום דבר שקשור לדת. אולי ברמה בסיסית, כי אנחנו מדינה יהודית, אולי יום כיפור, בנגיעות. כן, אבל... בנגיעות, אבל זה יותר מדי הדת. הלוואי, אמן. אבל... מחה בתור בן אדם שמאוד אוהב את המסורת, כן? לא, כן, אבל להוציא את החבר'ה החרדים מהממשלה, זה לא להוציא אותם. צריך... לא רואה את זה קורה, כאילו. צריך... זה מלחמה שצריך להילחם איתה, וזה לא דווקא על החרדים, על החוסר הוגנות הזה, חוסר חלוקה בנטל, וזה לא רק על חרדים, זה עוד על הרבה מגזרים. לדעתי צריך לקדם פה קפיטליזם, באמת כמעט טהור, כאילו צריך שיהיה אולי סוציאליזם ברמה מסוימת, אני כן רואה בזה משהו, אבל יש פה יותר מדי, אחי. אני לא יודע איפה אתה פוגש את זה ביום יום שלך, אני לא... ביום יום אני לא פוגש, אבל מה זה הדברים האלה? כאילו למה זה מפריע לך? אני לא יודע, מה... תראה, חרדים שלומדים נגיד בחול, סבבה? Okay. כל מיני יהודים שלומדים בישיבות בחול, הישיבות גם משלמות להם, וזה מתרומות של יהודים. אוקיי. Okay. למה שזה לא יהיה פה ככה? סבבה? זה אני אשמח אם יש חרדי, תענה לי בתגובות. אני יודע, זה לא משהו שאתה צריך לענות לי, כן? כאילו... כל העולם, הכי איפה שיש ישיבות. מי שמממן אותם זה תרומות ולא המדינה, כאילו. ופה זה המדינה. למה שזה ילך על המדינה? אני איתך לגמרי. אין שום סיבה.
עוד הרבה דברים. חרדי שלומד בישיבה בניו יורק, אם הוא לא יעבוד, לא יהיה לו לחם לאכול, אבל... אז יפה, אחי, עוד פעם, אני לדעתי, אין שום סיבה שבהתנהלות חרדי יתנהל פה שונה מבגולה, מה... אם שם הוא לומד תורה, ושם... אז יפה, וזה לאו דווקא לחרדי. לאף אחד לא לעשות פה הנחות, אחי. לטוב ולרע. לא לנשים, לא לגברים, לא לשחורים, לא לזה... אחי, ליישר קו, חלס עם הבית זונות הזה, כל אחד עושה מה שבא לו, ליישר קו. יבואו ויגידו... שוויון אמיתי, אני מתכוון. כן, אז בטעות, עבדתי במשרד ממשלתי שהתעסק קצת במה שאתה אומר, יבואו ויגידו לך שיש... אפליה מתקנת. בדיוק, שיש לאנשים האלה... העדפה. שיש להם חסמים שאתה לא מתמודד איתם. אני מבין את העדפה המתקנת, אבל כמה למשוך את זה? לצערי, אני מעולם לא הייתי מיעוט במקום מסוים, לא הייתי באור של אתיופי, לא הייתי באור של חרדי, לא הייתי באור של ערבי במדינת ישראל, וניסיתי להתקבל לעבודה, עבודה איכותית, ואני לא יודע עם מה הם מתמודדים. אז יש לי חבר אתיופי בהייטק. זה לא, אני לא יודע כאילו מה התחושות שלו, כן? יש לי כמה חברים אתיופים בהייטק דרך אגב. מעולה. כאילו פשוט, זה כזה חבר וחצי, אחד הוא חצי אתיופי. אבל הוא נראה כמו תימני שהגזים קצת. אז הוא נראה קצת, כן, אז הוא נראה קצת, כאילו רואים שהוא אתיופי. אוקיי. אז הנה, עובדה שהם התקבלו, אחי, בסופו של דבר, מי שיש לו כישורים, זה מה שאני אומר דרך אגב, עוד פעם, אולי הייתי מספיק ברור, שוויון מלא, זה לא אכפת לי אם אתה אתיופי או לא, מה זה משנה בכלל? כן, אבל בסופו של דבר, זה... אני רוצה כישורים על השולחן. דיון מורכב מאוד. נכון, דרך אגב אני מבין את העדפה המתקנת, אבל כמה זמן אפשר למשוך את זה? יש פה הרבה מרכיבים, אני פשוט לא רוצה להיכנס לך לזה, כי זה דיון זה ממש, בוא נה, התעמקת על זה בתואר, אה? לא בתואר, עבדתי בזה במשרד ראש הממשלה, ובסוף יש אנשים שבאים לרעיון עבודה, ואתה לא יודע על מה פוסלים אותם. זה דיון מורכב. לא, את זה אני מבין. שאלה מורכבת. אני מבין מה שאתה אומר, אבל זה בדיוק מה שאני מתכוון. סוף אנשים הם מאוד גזענים ומאוד אוהבים אנשים שדומים להם. אז זה מה שאני אומר, לאוקיי הגזענות. אני לא מכיר את חברים שלך, אני לא יודע איפה הם עובדים. אני יודע שאני הלכתי לכמה חברות הייטק, ורוב האנשים שם נראים אותו דבר. וגרים באותו העיר. ברור, בעיקר אשכנזים. אני יודע, יש לי חברים בהייטק. וזו, בוא נלך לא להייטק, בוא נלך ל-8200 בצבא. גם. אני משער שאנשים שנראים שהם נראים מאותו דבר ובאים מאותו... אבל גם, קודם כל, זה משהו שעם הזמן, אחי, אני אומר לך אפילו ברמה של הילדים שלנו, שם זה כבר חייב, די, חלס, אחי. הלוואי אמן, אחי. הלוואי אמן, מה שאתה אומר. זה משהו ש... כי מה מנסים לעשות? כשאתה אומר, נגיד, עצם זה שאנחנו אומרים אתיופי, לא חלילה אני זה. לדעתי, זה לא משנה אם הוא אתיופי, מה זה משנה? הוא בן אדם. אותו דבר על ערבי, אותו דבר על החרדי, אותו דבר על זה. אתה מבין מה אני אומר? וזה ברור לי שזה ברור לך. אבל צריך כבר לשנות את כל השיח, זה הכוונה שלי. לשנות את כל הגישה. הלוואי, אחי. לא, ברור שאני זה, אבל צריך לחלום בגדול, אחי, ואם לחלום ביחד. לא, חד משמעית, אני מקווה שזה יקרה, אחי. אני גם שמח לשמוע, אני שמח לשמוע מה שאמרת. פשוט... המקומות שאני מכיר, מאוד מאוד... אתה קצת פסימי, כי אתה מכיר את המציאות לעומק. אני פסימי, ואני... אני פסימי כי... אני לא יודע עם מה האנשים האלה... אני לא יודע עם מה האנשים האלה מתמודדים, אחי. מה? לא הייתי בנעליהם, וניסיתי כאילו להתקבל לעבודה. אז אני אומר לך... באמת ניסי, כאילו, אין לי את היכולת הזאת. הלוואי והייתי קצת מדבר עם אנשים כאלה ושואל אותם מה החסמים שלהם, כאילו. זה מאוד מעניין. אני יודע שבלי קשר, יש לי פשוט הרבה חברים בהייטק, ומכל הצבעים ומכל ה... זה כיף לי ממש לשמוע את זה. וכן, ומכל הגזרות ומכל הזה, ולכולם, יכול להיות שיש לי משהו במה שאתה אומר של האשכנזים, כאילו ככה זה מרגיש לי. זה ריב גדול, מה שאתה מדבר פה, כאילו לא יודע איך הגענו לשיחה הזאת, זה ריב גדול מאוד עם חברים שלי. מאוד מאוד גדול. שמה? הם חושבים שאני די שמאלן בקטע הזה, כאילו. מה הכוונה? כאילו כל הקטע של העדפה מתקנת וזה, הם אומרים שזה חרטה ואין כזה דבר, ושכל אחד יכול להגיע לכל דבר בחיים. ושרק תעבוד קשה ותגיע. ואני אומר שהמציאות היא לא בדיוק ככה. אז יש לי חבר אתיופי, דרך אגב, שאוט אאוט יואב לוי, אח יקר,
אני לא מדבר בשמו, לכאורה, הוא אמר לי את הדבר הבא, הוא בעצמו אחי, קודם כל, הוא לא נפגע ממילים. זה דיבור שלו, עוד פעם. זה לא אומר שכל העדה האתיופית היא חושבת בככה. אוקיי. ויש לי עוד פעם, אחי, אני גדלתי בבת ים, זה היה סביבי הכל, אחי. כאילו, הכל ובערימות. כאילו, זה ממש ממש קיבוץ גלויות. הרבה אתיופים, הרבה מרוקאים, הרבה... האמת, אשכנזים אני פחות. אבל כאילו, את האמת, חוץ מאשכנזים, זה שהכרתי הרבה אשכנזים כאילו תוך כדי שגדלתי כזה, אבל כן. בילדות שלי קצת פחות. חוץ מזה, הכל, אחי. ווואלה, גם שהכרתי אשכנזים, אותו דבר, בני אדם, אחי. אותו דבר, הוא בהייטק וזה בהייטק, ולפעמים דווקא זה שחשבת שהוא יהיה פחות, דווקא הוא יהיה במשרות יותר בחירות. מדהים. כאילו, אז זה אנשים שהוכיחו לי שבסופו של דבר הכישורים, ובאמת, זה מה שמדבר, בתכלס. הלוואי, אמן, אמן שאתה צודק. אני מכיר את החיים קצת אחרת. כי עבדתי בפוליטיקה, וזה עולם נורא ציני, וזה עשה אותי בן אדם גם ציני. אבל אני מקווה מאוד שזה ישתנה גם, אחי, ושאתה צודק. דרך אגב, אני כאילו אם אני חושב על עצמי שהייתי ברעיונות עבודה וכאלה, טוב, אבל אני לא יודע אם אני דוגמה, אולי אני נראה קצת אשכנזי, אני באמת לא יודע. אתה נראה קצת אשכנזי. אוקיי. אין לך, אני לא... כאילו, ועם כל הביטון, ויש לי טיפה מניירות של בת ים. אין לך, אני לא יודע, אני לא זיהיתי. לא? לא, אתה בחיים, כאילו, לא, לא, לא יודע, לא עלית לי בתור, בחיים לא חשבתי שאתה, כאילו, איזשהו... אז זהו, אני הווייטמן, אתה אומר, אז אני קצת ווייטמן. לא יודע, כן. אוקיי, יכול להיות, לא, באמת, דבר פתוח. אולי היית, כשהיית צעיר, היית קצת יותר עצבני וזה, אבל אני לא יודע, לי זה לא... אם זה ככה, אם ככה... לא קיבלתי ממך שום מזרחיות, אחי. אז אם זה ככה, זה טוב לי. אני כאילו הבן... לא, אני מקבל פה איזושהי תובנה, שאולי אני צריך לצחוק על זה, כאילו של אנשים חושבים בכלל שאני אשכנזי, אבל אני ביטון. זה יכול להיות גדול. כאילו זה הכי לא אשכנזי ביטון. אתה מאוד לא... אין לך מניירות, אחי. זה מעניין. בכלל. כי דווקא מאנשים שהכרתי, כל אחד תפסתי קצת אחרת. כאילו נגיד בבת ים, אני נחשב הכי ילד טוב, כאילו על גבול באמת רואים אותי כמו אשכנזי. עכשיו, דרך אגב, שאני אומר אשכנזי, מזרחי, אני הכי מרגיש ככה בנוח, כי אני גם, אני, יש לי, באחוזים מסוימים אני אשכנזי בעצמי. בדיוק, אני באחוזים מסוימים אשכנזי בעצמי, וזה, זה כאילו, מה שאני בא להגיד, אחי, אז כן, ואז שאני יוצא מבת ים, הייתי במקומות מסוימים, דווקא כן, לא יודע למה, היו שמים לב, כאילו, אפילו היו כאלה שאומרים לי, בוא נטרס, כאילו ככה. לא, אין לי בעיה עם זה. אבל, אתה מבין, זה תלוי, כאילו, מי, איך, כל אחד והפרספקטיבה שלו. כן, אתה יודע, זה אין מה לעשות. אתה מטביעים בך דברים אחרי שאתה צעיר, כאילו, אתה צריך אחרי זה לדעת לטשטש את התפיסות האלה, כמה שאתה יכול. כן. ובאמת לשפוט בצורה אובייקטיבית, כאילו, אנשים. ולא לתת לכל מיני הנחות יסוד שיש לך בראש. אני אומר את זה בצער, אחי. אני רואה את זה על עצמי שאני מראיין אנשים. ואני רואה כמה התפיסות שלי הן מוטות ושקויות, וכמה אני אוהב אנשים שדומים לי, וכמה אני חוטא בזה. ומי שלא חוטא בזה, או שהוא משקר לך. זה כאילו דבר הכי טבעי שיש, זה קורה... אין לך, אין, אתה המוח שלי, לצערי, בנוי בצורה מסוימת, ואני יכול להגיד לך, שריינתי כמה בנות לתפקיד, ואני ראיתי על עצמי, שאני מחפש כל מיני קווי דמיון, כדי שהיא תתאים לארגון, כאילו, כדי שתתאים לי, כאילו. וזה לא אובייקטיבי, וזה לא נכון, וניסיתי להימנע מזה. שוב פעם, זה לא תפקידים של כישורים כמותיים, אז זה לא באמת, אין לי על מה למדוד את האנשים האלה, אז זה לא באמת רלוונטי, כאילו, בן אדם שהולך להיות מפתח בחברה, וזהו, יכול, הוא צריך להציג יכולות, כאילו. הכי מצחיק אותי, לפעמים אתה מכיר את המקרים המוגזמים האלה, שאתה בא לאיזה משרד, לא יודע אם זה משרד שאתה עובד איתו בשותפות, או לא משנה מה, איזה שיתוף פעולה, איזה לקוח, ואתה נכנס למשרד, ואתה רואה שם סתם דוגמה, כאילו קרה לי לא הרבה, אבל קרו מקרים, 80% נשים יפות בטירוף. אחי, נו מה? כאילו, שאתה אומר, לא. מה, לפי מה מקבלים אותן? מה קרה לך... פה? אתה לא נמצא ברשת הזאת, אבל כאילו, לך ללינקדין ותרשום מנהלת משאבי אנוש ותראה איך הן נראות, מנהלת משאבי אנוש בהייטק ותראה איך הן נראות,
ותבין מי מגייס את האנשים האלה, כאילו. אני אומר את זה בצער, כן? אני אומר את זה ב... לא, זה יפה, אתה אומר משהו אמיתי, אחי. בעצב, אחי. אם את לא כוסית על, ואני מצטער שאני אומר את זה, יש פחות סיכוי שתקבלי את התפקיד, כאילו. וואלה. איזה דבר זה, אחי, זה עשוי. אחי, זה איזה כאילו. יש לי מעניין, האמת, דרך אגב, אני אעשה סקר, אם יש לי הרבה חברים הייטקיסטים, אני אבדוק. אתה אומר כאילו, מנהלות משאבי אנוש, רובן. אחי, לך תסתכל, ממליץ לך בחברות הגדולות, לך תסתכל איך נראות מנהלת משאבי אנוש. וואלה, זה קטע. ואז תגיד לי, הם מקבלים אתיופיות או אתיופים. נכון, זה קודם כל, אני מבין מה שאתה אומר, שרובם אשכנזים, נכון? או מרקטינג. איך תבדוק, כאילו... כן. לא בקטע רע. לא, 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 אני מבין, אתה אומר את האמת, אחי, הכל בסדר, מה? הדבר הכי לבן שיש בעולם. עכשיו, יש לי שאלה, אבל אולי זה נובע מזה, באמת אני שואל, אולי, כאילו, בתמימות, שאולי לצורך הדוגמה, אם זה אתיופים או מזרחים או whatever, לא, כאילו, בוא נגיד, האחוז של אנשים כאלה שמנסים להתקבל לתפקידים האלה, הרבה יותר נמוך. גם יכול להיות. זה יכול להיות שילוב אפילו, יכול להיות אפילו שילוב. לא מתיימר לדעת את הנתונים, אני מתיימר לדעת מה אני רואה. לא, אבל זה שנראות טוב, עזוב אותי אפילו עדה. מה אני רואה בעיניים שלי. זה כאילו עניין. מה אני רואה בעיניים שלי ומה אני יודע, אחי, ו... יא, אני כזה מעמידים, תעלי רגע על משקל, כאלה מוגזם, באים להם איזה סרט. תסתכל, אחי, תסתכל. בודקים, 60, 90, אוקיי. מליץ לך להסתכל, זה לא... אז היה, כן. האמת, יש לי חבר שהוא היה גם עובד ב... כאילו לא מנהל משאבי אנוש, אבל כאילו הוא אחראי על ה... איך קוראים לזה? כאילו אחראי על התהליך של רעיונות, וזה סוג של משאבי אנוש, אבל לא בדיוק, משהו ליד. אוקיי. משהו ליד, והאמת הוא נראה מכשיר גם. כן. עכשיו הוא התחתן, אז פחות. אבל יחסית הוא בן אדם כזה מאוד קריזמטי, ומאוד, סך הכל כאילו כזה נראה, אתה יודע... מתלבש וכאילו פיקס כזה, מה שנקרא. שמע, אני באמת אומר לך, הלוואי ורק כישורים ידברו ולא נסתכל על מראה חיצוני וזה, אבל זה הכוונה שלי. הדרך לשם היא דרוקה. כן, זאת השאיפה. זה היה קשוח, אה? זה היה נושא, גלשת איתי פה לנושא מטורף, אחי. אני רואה שכן, ממש אתה זה. אני רואה את המסתכל הראשון וזה, אתה צריך עוד מעט זה? כן, צריך עוד מעט לזוז יח. סבבה, רוצה משהו ככה לסיכום להגיד לחבר'ה בבית? אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד אוהב את בן. הכי יקר. ואני, כיף לי להופיע איתו, וכיף לי לראות אותו מתפתח בסטנדאפ, ואני אומר לכם עכשיו מהדירה שלו, שאו אם הוא ימשיך ככה עוד שנה, שנתיים, שלוש, הוא הולך להיות הדבר הכי חזק שיש בסטנדאפ ישראל. וכיף לי לראות בן אדם שמאמין בעצמו ככה. וזהו, מי שמקשיב לפודקאסט הזה, מקווה שנתתי לכם איזה כמה נקודות, ו... יאללה, ביי. וואלה, אחי יקר, קודם כל, תודה רבה, מאוד ריגשת אותי. תודה רבה שבאת. אהבה מלך. תמשיך, אחי, אני מאוד אוהב את ה... יש לך משהו בגישת עולם שלך. אחי, אני לא יודע איך להסביר, אני מאוד אוהב, כאילו... אני הכרתי הרבה אנשים, ויש בך משהו מאוד נקי, קשה לי להסביר את זה, כאילו משהו מאוד, מאוד אמיתי. לשקר, אני לא יודע. תודה, בדיוק. יש בך... ואני מתחבר לאנשים כאלה. אני קשה לי עם אנשים שיש להם מסכות, והם חר... אתה יודע, כאילו, וזה משהו שאני מת עליך, ולדעתי זה בסיס מדהים. תודה, יח. אני מאמין בך, אחי, שאתה תרגיע רחוק. תודה, אחי. תודה רבה שבאת. תודה, המלך, שתודה שהזמנת אותי. הלך, יקר. תודה, חברים, שהקשבתם. תעשו לייק, קומנט וסובסקרייב וכו. תודה רבה ליונתן. יאללה, ביי. איזה כיף, אה? היה כיף, אה?